אנחנו היום מתעדים לעשות תרגילים בסגנון של דף תרגילים קטנה, כלומר חישובי גבול של סדרה. אני רוצה להספיק את כל מה שחשוב לי להספיק בשאלות האלו, כולל לקינוח, איזשהו סעיף, לא לקינוח, עושה תוך כדי, איזשהו סעיף או שניים, נהיה מבחנים, ואז ככל שהזמן יתאים, ככל שהזמן יתאים, נתפנה לדבר על הוכחת גבול של סדרה לפי ההגדרה, עם הסיפור הזה של האפסילון. אני קודם כל רוצה להשקיע בטכניקות לחישוב גבול, ושוב, תוך כדי נעשה, כרגע התכנון שלי פתחתי מפני החילוקים מראש, שני סעיפים ממבחנים, ולא שהתרגילים בדף הם יותר קשים, הם יותר קלים, בסך הכל יש קצת יותר קלים, סתם יותר קשים, כמו שהוא באמצע הדברים עוברים, ולא יכול להבטיח שום דבר לגבי מה יהיה, לא נביא, לא בן של נביא, לא בן של נביא, אבל יכול לספר לכם מה היה, בסדר? עד עכשיו לא שמתי לב לשאלה במבחן בבוחן, אלא אין סיבה. כלומר, אני רוצה שתסיקו במבחן, אני יכול רק לעשות אינטרפולציה, להסיק מהנתונים שיש לי עד עכשיו, אני רוצה לעבוד סטטיסטית, כלומר, קודם כל, לפתור כמה שיותר שאלות. חישובי גבולות, מה שכן אותי, שוב נעשה את הרגלים. ואז אם הזמן יתיר, נדבר על האפסילון, שבוע הבא כבר צריך לעשות דברים אחרים. בכל אופן, אנחנו נעשה את זה באופן הבא. יש לנו סוגים שונים. יש לנו סוגים שונים של סדרות, ואנחנו נלמד על טכניקות שונות לטפל בהם. זה לא יהיה 100%, זה לא התאמה של 100%. זה לא שתצאו מהשיעור הזה או שיעור אחר, תדעו לחשב גבול של כל סדרה אי פעם. אבל אנחנו כן נתאר את הטכניקות השונות. לפני כל טכניקה נציין את הגבולות שבהם כדאי להתחיל מלהשתמש בטכניקה הזאת, ובסך הכל אמור להיות בסדר, אבל שוב, גוף הידע שאנחנו רוכשים הוא לא גוף ידע מוחלט, אלא יותר סוג של ארגז כלים. בסדר? אני תמיד אוהב להמשיל את זה למי שיש לו ארגז כלים, יודע, יש את המברג הזה שאין לו ראש, שאתה מכניס לו ראשים, שאתה מחבר. ומה אני מדבר? בסדר? אז אתם מסתכלים על הבורג, אתם בדרך כלל מצמצמים את הבחירה מתוך 15 אופציות, 2 או 3, אבל הרבה פעמים לא יודעים מההתחלה איזה ראש של בורג בדיוק יתאים. נשים את האחד הזה, בסוף זה קטן מדי, גדול מדי, נעשה פיליפס. אז גם פה יש לנו, נציין כמה שיטות שונות, טכניקות שונות, לחישוב גבולות של סדרות. אנחנו נאמר שוב, בכל טכניקה וטכניקה, מה, איך אמורה להיראות סדרה, כן, הסוגים הנפוצים של סדרות שמתאימות לטכניקה הזו, אבל דברים בסך הכל, מדובר על קווים כלליים ולא מדויקים במאת האחוזים. אז אני רוצה כבר עכשיו, כאילו, לא, מה זה סדרה וכן הלאה, דברים שוב בהרצאה, אני אומר פה בבנית האינטואיציה, אז לא צריך לחפור עליהם פה יותר מדי. רוצים לדבר על חישוב. גבול של סדרה. ואני רוצה להתחיל עם כמה מפגשים שצריך לדעת, בסדר? וכמובן דברים שאפשר לומר ישר מבחן אם רוצים, אז דברים שצריך לדעת. אם יש לכם סדרה AN ששואפת לאינסוף או AN ששואפת למינוס אינסוף, ותכלס מספיק שהערך המוחלט שלה שואף לאינסוף, אז כששמים אותה במכנה היא שואפת לאפס. סתם של הדוגמה, איזה מספר אתם אוהבים? אז אין? שבע. אז אין בחזקת שבע שואפת לאינסוף? אצלנו אין חייב לשאוף לאינסוף, אין אופציה אחרת, זה מספר טבעי. בעוד כי שלושה שבועות פלוס מינוס, אנחנו נדבר על מה קורה שמדובר ב-X, ויכול להיות כל מספר ממשי אנחנו רוצים, אבל לאט לאט. אין בחזקת שבע שואף לאינסוף, עצמו עכשיו הוא שואף גם, ולכן, 1 חלקי n בחזקת שבע שואף לאינסוף, כל חזקה חיובית, n בחזקת חצי, n בחזקת מיליון, מה שאתם רוצים, תשאף לאינסוף, ולכן כשנשים אותה במכנה, אם תשאף לאפס, כמובן שהאחד פה מאוד לא קריטי, אני גם אמרתי רשום 2, אז זה גם סבבה. אז אולי שנייה נמספר בו דברים שכדאי לדעת, זה נגיד יהיה אחד, בסדר? ושתיים, אם
סדרה AN שואפת ל-L וסדרה BN שואפת ל-M, אז כשאתם מכפילים את AN באיזשהו קבוע, הוא שואף ל-L כפול הקבוע, ואם אתם מחברים אז זה שואף לסכום של הגבולות, ואם אתם מכפילים אז זה שואף למכפלה, ואם מחלקים אז שואף למנה, שהוא דברים שנראו בהרצאה, לא נחזור עליהם בריחות פה, אבל הם צצים מדי פעם תוך כדי העבודה, אז צריכים לשים לב אליהם, אם כבר רשמתי את זה, בואו נמשיך עם הדוגמה הזו, למשל, חמש עשרה, לא יודע למה בחרתי את זה שיהיה, חלקי n בשביעית, זה חמש עשרה כפול אחד חלקי n בשביעית, ולפי המשפט שרשמת פה משמאל, מספר קבוע כפול הסדרה, שואף למספר קבוע שזה החמש עשרה כפול הגבול, שאמרתם לי יפה פה שזה אפס, סך הכל הוק ההור מפתיע זה אפס, אפשר לרשום ישר, נתת מספר חלקי משהו ששואף לאינסוף, תרשמו ישר שהוא שואף לאפס, זה המקום, כמו שאמרתי עכשיו, זה פעם אני מזכיר את זה, תאמרו את הדברים בעברית, ואז הם מתיישבים יותר על הלב ועל הראש, מספר חלקי משהו ששואף לאינסוף, שואף לאפס, בואו נרשום את זה אפילו בעצמנו, איזה צבע אתם רוצים? בחרתי כחול, מספר, במרכאות מספר חלקי אינסוף שווה אפס. אינסוף זה לא מספר, אפשר לרשום אותו יותר מדי בתוך חישובים, זה סימון, נוטציה, מוסכמה. אנחנו הולכים למספרים גדלים והולכים. זה מה שמסווה לאינסוף שלי. כל אחד מהחיצים האלו, אולי שווה גם אמר, זה רשות דברים שווה בהרצאה, אפשר כמובן לרשום עם הסימון של הגבול, או עם גבול באנגלית. כל הכבוד, אורייט, כמון, אז משהו כזה, כל מיני שם AN שואף ל-L. אז זה דבר השני שכדאי להכיר. רוב הדברים האלו, שוב אני חוזר לתיאור תוך כדי שמתור תרגילים עוד שנייה, על אוטומט אנחנו עושים אותם, הם גם די ברורים, אבל שווה לסדר אותם ככה בראש, לפני שיוצאים את הכלל. מה עוד אני חושב שצריך לדעת, לפני שאנחנו ממשיכים, נראה לי מספיק בינתיים, אבל תוך כדי עבודה, אולי אני אזכר בעוד משהו שאני רוצה להזכיר. טוב, אז בואו נתחיל ברשימה של הטכניקות, זה כמובן כל טכניקה נאמר, כמו שאמרנו, אלו סוגים של גבולות כדאי להכיר, וכמובן נדגים, שוב, לוקח בעיקר 100 דפים, גם הדף, גם הדף תרגילים נוספים, כמובן שאם זה לא 3 רשום 4, אז לא קרה כלום, ומייח שתשרדו, אבל בואו נתקדם, וכמו שאמרתי, כן פתחנו פה איזה תרגילים ממבחני, אנחנו מתעדים לעשות איזה שניים כאלו היום. כמו שתראו, הם לא קשים יותר, לא שוקלים יותר, כן, אבל בסך הכל הרמה של הדפים, כמו שגמרתי שבוע שעבר, היא סבירה ביחס להרמה של המבחן. הטכניקה הראשונה, מה שאני אשור משפט, אז נתאר את טכניקות. שונות. לחישובי גבולות. ואת סוגי הסדרות, בסדר? במרכאות. שהם מתאימים להן לטכניקות האלה, אבל שוב, לא התאמה של 100%, פעמים סדרה נראית ככה וגם היא אחרת, אנחנו נראה, נעשה מגוון דוגמאות פה, ודברים לאט לאט יתיישבו. אז מה הטכניקה הראשונה? אני קורא לזה חלוקה בחזקה הגבוהה. רוצים למספר? כן. אז בין כל אחד שתיים. אוקיי, זה מאוד החלטי, למרות שזה מאוד לא חשוב. אז אחד, בחזקה הגבוהה בגדול כשיש לנו גבול מהצורה פולינום חלקי פולינום או שורש חלקי שורש או שורש חלקי פולינום או משהו בסגנון הזה אז בגדול נשתמש בכך שיש לנו גבול מהצורה פולינום חלקי פולינום וגם אם פולינום בתוך שורש זה בסדר לאחר מנסה עשו דוגמאות כאלה ואז נעיר שזה טוב גם לגבולות מסוג מעט אחר ולאט לאט אם פולינום נמצא בתוך שורש ויעבוד זה הרבה פעמים יעבוד אני חושב שזה סבבה, זו מילה מספיק ניטרלית למשל, אנחנו דוגמאות ל...
חמודיזם כאלה, יש פה בדף איזה אחד או שניים, בסדר? למשל, הגבול M שואף לאינסוף של, טוב, מספרים לא מתחשובים, בסדר? מספרים סתם 4M ברביעית מינוס 3N פלוס 2 חלקי 3N בריבוע מינוס 4N ועוד N ברביעית סתם, למעלה יש פולינום, למטה יש פולינום, אז זה פולינום חלקי פולינום. עכשיו דוגמה נוספת, ושוב, כתרגיל אני רוצה שנחשב שני הגבולות האלה, אבל לפני שנספרים, רק שנראה כבר דוגמה איך אמורים להיראות גבולות שבהם אני רוצה להשתמש בטכניקה הזאת. אז זה למשל ראיתי משהו דומה בדף התרגילים הנוספים, משהו שורשים, שיהיה לנו גם את העבודה הזאת. אז שורש n בריבוע ועוד 1 ועוד שורש n בריבוע ועוד n ברביעית חלקי מי? שורש n בחמישית. ככה אמורים לראות גבולות. תורים פולינומים, n ברביעית, n בשלישית, n בריבוע, סכומים כאלה, זה נקרא פולינום, אני חושב שזה קודם לי, תגיד רצח. ויש לנו שורש של חלקם, זה גם סבבה. לאט לאט, טכניקה ראשונה, כמו שאנחנו נראה עוד מגוון היום, אני לא רוצה להבטיח דברים, משהו כמו 6 עד 7, עכשיו מספר אותם מסך הכל. שבוע בעיות. מה הרעיון? הרעיון הוא לחלק את המונה והמכנה בחזקה הגבוהה. מי זה הגבוהה? אז אני בוחר את המכנה, אפשר לבחור גם את החזקה הגבוהה של המונה, אני שתרגיל לחלק בחזקה של המכנה, כמובן סיבותיי עימי, אני לא תכו לא חשוב עכשיו, וזה בסדר, כי אם אני מחלק מונה ומכנה באותו דבר, אז לא עשיתי כלום, גבול נשאר אותו גבול, כמו תמיד, אסור לעשות פעולה שמשנה את מה שאנחנו עושים, אבל כן מותר לעשות פעולות שלא מזוזות, כמו להוסיף ולהוריד אחד, לחלק ולהכפיל באותם הדברים, אז גם פה. נחלק ונכפיל את הגבול בחזקה הגבוהה של המכנה, ואחרי שנסדר את הדברים אנחנו אמורים להגיע לסיטואציות שמה שרשמנו פה ב-1 ו-2 כבר יצליחו לפתור. אז כדי לחשב גבולות כאלו, ואני עוד מעט אעיר על אולי דרך אחרת לעשות את זה או אחרות, כדי לחשב גבולות כאלו נחלק ונכפיל, שזה כמו לחלק מונה ומכנה, או נוציא גורם משותף, כל אחד מהדברים האלו נראה בעצם אלגברית אותו דבר. נוציא גורם משותף בחזקה הגבוהה. של המכנה, ואז כשהדברים יסתדרו, נוכל להשתמש במה שרשמנו בלוח הימני ב-1 ו-2. ושוב, בואו נעשה כתרגיל את שני הגבולות שרשמנו כאן. אני רושם כן שתי דוגמאות כבר עכשיו, כי אני רוצה לראות שאפשר לעשות את זה גם בלי שורש וגם עם שורש. וכמו שאמרתי, להעיר דבר או שניים בדרכים היחידות לעשות את זה, כמו תמיד. צנענו פה קצוב, ואנחנו יכולים לפתור את כל תרגיל כל דרכים אפשריות, בכל דרך שניסיוני הכי יעילה. מה שכן, אני רוצה להגיד שגם בטכניקות הנוספות, מדי פעם הדבר הזה יצוץ, אז לא תעשו עליו 20 תרגילים, כי בכל מקרה כמעט כל תרגיל יתרגל גם אותו. אז תרגיל, חשבו את הגבולות הבאים. כמובן מה שרשום פה, תיאורים כלליים, מקסים, מקסים, באמת, עושה עוד דוגמאות כדי להבין, אנחנו מתחילים עכשיו. אז חשבו את הגבולות הבאים, קוטרול C, קוטרול V, בסדר. על הלוח עדיין אין לי את זה, מדי פעם אני אומר את זה, נכון ש... לא רוצה להבטיח שנים, אבל נראה לי 20 שנה כבר יהיה לו פקר יש לי אפקטים. יש, רק מקומות עם תקציב פשוט. כן, יש את זה. בסדר, אנחנו נדבר על איפה, פה, כן, בסדר, אני לא... בריא לי שיש את זה מקומות אחרים, ואז אני בריא. טוב, אני חושב שאני אחליף את הטוש, סל או לא סל? לא סל. לא סל. אוי, אני מדבר. לא, אתה רוצה מהסליק. אתם יודעים מה זה, לא יודעים פעם עבדתם במקום כזה שיש בו קופה קטנה, יודעים מה זה קופה קטנה? אתה צריך לפתוח קופה קטנה לפעמים? עבדתם פעם? כן, כן. זה הקופה קטנה של הטושים. זה לא היה אמור לקרות, תקן את זה מחר. אז זה אחרי שם את הגבול הזה.
שוב, כל אחד יכול לחשוב על אחרת, על מה עושים אלגברית, אבל השורה התחתונה היא זהה. לחלק ולהכפיל, להוציא גורם משותף, בסדר? אם אני מסתכל על הגבול שלי, מה החזקה הכי גבוהה במכנה? אין בו רביעית, כן? אז אני רשום את זה שלא נשכח, זה כאילו פתרון, זה אותה עם קו מתחת. חזקה גבוהה במכנה היא אין בו רביעית. אז אני לוקח את הגבול שאני לא רשום אותו שאתכם שוב פעם, אני ישר רשום שווה. והחלק והכפיל, הוציא גורם משותף, כל אחד איך שמרגיש לו כשר. שני הדברים סבבה, אני אעשה את השאלה הזאת עם גורם משותף, את הבאה נחלק ונכפיל, אני יודע שהדברים בסך הכל נותנים את אותו הדבר. אז אני מוציא גורם משותף n ברביעית מהמונה ומהמכנה, תראו שאני עושה זה נכון. יש n ברביעית עם 4 מינוס 3 חלקי n בשלישית, ועוד 2 חלקי n ברביעית. ואם אני מוצא n ברביעית, למטה יש לנו 3 חלקי n בריבוע מינוס 4 חלקי n בשלישית פלס 1. אנחנו כבר רואים מה זה נותן לנו, הוצאה של הגבול המשותף, n ברביעית ו-n ברביעית מצטמצמים, נותנים לנו איזשהו גבול של מבט ראשון, נראה פחות כיפי. אז כל ה-n'ים במכנה, למה זה, ועל מה זה, מה זה נותן לי? כמו שרשמתי פה, נמחד, כן, הלוך קצר, נמחה מרובה. כל אחד מהחמודיזמים האלה אנחנו יודעים להגיד בפה מלא, שוב, ולד אמר בתחום, שהם שואפים לאפס. יש לי מספר חלקי משהו ששואף לאינסוף, אין אמרנו במערכת חיובית ששואף לאינסוף, אז בכיף כולם שואפים לאפס, אז כעת אפשר לומר שהשלוש חלקי n בשלישית, והשתיים חלקי n בריבוע, והשלוש חלקי n בריבוע, וארבע חלקי n בשלישית, כולם שואפים לאפס, זה כאילו אשמח מה שיש פה הערה ראשונה, ואז ההערה השנייה אומרת, טוב, זה שואף לאפס, אין בעיה, אתה יכול להציב אפס במקומו ולקבל את אותו הדבר, 4 פחות 0 ועוד 0, 0 פחות 0 ועוד 1, ובסך הכל יוצא לנו 4, וזה הגבול. עכשיו שימו לב, pay attention, מלכתחילה היה אפשר לעלות על ה-4 הזה. אם אני מסתכל על החזקות הגבוהות, n ברביעית שלי, אני רואה שה... 4 זה בדיוק המנה של המקדמים שלהם, 4 חלקי 1, זה מה שתמיד יקרה. אבל כמובן, חושבים שבמתמטיקה של האקדמיה, יש פער ואנחנו יודעים מה התשובה לבין מה אנחנו צריכים לרשום כדי שיקבלו על זה ניקוד. צריך לנמק את מה שאנחנו עושים, לפחות בשלב הזה, אם אנחנו רוצים לחשב גבול כזה של חזקה גבוהה חלקי חזקה גבוהה, אנחנו צריכים לעשות מעבר 2-3 אלגברים כפי שעשינו כאן, ולא לומר ישר מה אמור לצאת, זה לא מזיק לדעת מה אמור לצאת, נכון? אבל צריך לנמק את הדברים וכך וכך, שוב, כדוגמה, אפשר לנמק אותם. אני כן רוצה לומר, אמרתי קודם על פי, אני אומר זה עכשיו שוב בפה מלא. בזמן אמת, אם אנחנו שוב רוצים לקבל ניקוד, צריך לשאול תשובה מפורטת מלאה. אם אנחנו רוצים לדעת מה אמור לצאת, שזה לא מזיק, לדעת לאן להתכוונן, אפשר לעזור במחשבון. כלומר, קחו את הביטוי הזה, תציבו N שווה מיליון, מחשבונים סטנדרטיים, אין להם בעיה עם מספרים שיש בהם פחות מ-10 ספרות ופחות מ-100 מסדר. פחות יותר לאן דברים מתקדמים, יש פה מתנדב, הוא מוזמן להציב פה אין שווה מיליון ויגידו מה המספר שיוצא ועד כמה הוא קרוב בפועל ל-4, אני מאמין שמאוד. שאלה על הדוגמה שעשינו פה חברים. בואו נעשה אחת דומה עם השורשים, שורשים הוא מפחיד, בואו נראה שזה בתכלס אותו דבר, וזה כאילו יהיה ב', אני ארשום אותו פה למטה. שוב, מה המספרים בצבא? זה לא כספיתי יש. שורש n בריבוע ועוד 1 ועוד שורש n בריבוע ועוד n ברביעית חלקי שורש n בחמישית ועוד n.
ההבדל, כאילו מה ההבדל פה, אז אולי אלגה בעצם השיחה כזה שורשים, אבל לא, זה לא באמת חמור יותר. יש פה נקודה אינטואיטיבית. מה החזקה פה? גם פה ברור שהחזקה אין ברביעית. אין ברביעית פה. אין בחמישית. אז פה, אם אני מסתכל על הדברים, כפי שהם, אני צריך להבין אינטואיטיבית מה החזקה הגבוהה. באמת, אם אני מסתכל על מה שיש במכנה, לא יותר מדי קשוח לראות את זה, זה שורש של אין בחמישית, נכון? אבל גם אני פה שורש שלישי או משהו בסגנון, זה לא אמור להפחיד אותי, כמו תמיד בחוקי חזקות, אני חושב על שורש כאן חצי, בסדר? ואז חלטתי, אינטואיטיבית, החזקה הכי גבוהה זה אין בחזקה 2.5, 5 חלקי 2. אז יש לי שורשים מסגנון אחר, שוב, נעשות תרגילים, גם אמור שמעתי גם מאוד בעוד חמש שבועות, בגבעה מעט תומך, אז לא אמור להפחיד אותי ששורשים מסוגים שונים, קודם הבנתי מה אינטואיטיבית. החזקה הכי גבוהה במכנה, אני אחלק את המונה ואת המכנה, אבל שוב, כמו שאמרנו, את השאלה הזו נדגים באופן אלגברי מה לחלק, אני רק זה בעד לביטוי, קצת סידורים, משחקים יותר או פחות, ונגיע אל התשובה, אני רואה שם בצבע כחול מה אמור להיות לנו, אז החזקה הגבוהה במכנה היא שורש n בחמישית, שולה מתקדמים, אז אין בחזקת 5.2 ואנחנו נעשה את אותו הדבר כמו שיש לנו פה. אז אני רושם פה ראשון, כי נתתי חלק בפתרון, בוא נאמר מה עשינו, נחלק את המונה והמכנה ושורש שלם בחמישית, שוב, חילקתי גם מונה גם מכנה אז לא עשיתי כלום, אבל אפשר לתתם אותה ממה שנקרא כלל האוזן. אז עכשיו אתה מצליח לרשום את זה, אבל אנחנו נהיה בסדר. שורש n בריבוע פלוס 1 פלוס שורש n בריבוע ועוד n ברביעית עוד 4 חלקי שורש של n בחמישית, וכל זה כמו שאמרנו בספר אומרת קו השבר הגדול, שורש n בחמישית ועוד n חלקי שורש n בחמישית. כדי שלא נלך לאיבוד אני רוצה לעשות פה את האלגברה יחסית לאט. א', מי שרוצה יותר מהר מוזמן לעשות, ב', גם בזמן אמת מדלגים על שלב או שניים סבבה, יש לשם עכשיו מהתשובה למשל, כן, אבל כל השלבים עכשיו פלוס מינוס, מישהו חסך שלב או שניים, לא על זה יבואו לריב איתו. אבל שוב, פה אני רוצה כן לעשות דברים לאט. אני אסתמך פה על כמובן חוקי שברים וכן הלאה, אבל העובדה הבסיסית ששורשים אוהבים לעשות, בוא נעשה את זה באדום, אפקטים אפקטים. אם יש לכם שורש של משהו, חלקי שורש של משהו אחר. זה שורש של אפס. אפשר לשים את שניהם תחת אותו השורש, תחת מטריה אחת. מחלקים פה את הדברים, יש לי שורש של זה ושורש של זה. שוב, אני עושה את זה לאט, אפשר בהחלט למהר כאן מעט יותר מה שאני עושה, לא מאוד מהר. כן אפשר לחתוך שלב או שניים או שלושה. עוד שורש, n בריבוע ועוד n ברביעית. חלקי. שורש n בחמישית, חלקי, זה כבר שניהם תחת אותו שורש, אז אני מכניס אותם לאותו שבר, יש לי n בחמישית ועוד אחד, חלקי n בחמישית, טוב, אני יכול כבר למטה לצמצם ולמעלה אני אכניס אותם לתוך שורשים זהים, יכנס לי פה, יהיה לוח קצר, אני כותב יחסית גדול, אז לא יכול לגמר מהר, יש לנו שורש n בריבוע ועוד אחד, חלקי n בחמישית, פלס שורש n בריבוע ועוד n ברביעית, חלקי n בחמישית. לכל זאת, חלקי, פה אני כבר אצמצם ברשותכם, אז n בחמישית חלקי n בחמישית זה אחת, ועוד אחת חלקי n בחמישית, צמצום דומה. אנחנו יכולים לבצע בכל אחד מהמחוברים, בכל אחד מהשורשים שמופיעים במונה, כמו שאני לא משקר שם, אני מחזקות שנותרות, יש לי גבול איך לנסות, זאת אומרת n, שורש, 1 חלקי n בשלישית, ועוד 1 חלקי n בחמישית, ועוד 1 חלקי n בשלישית, ועוד 1 חלקי n, ולמטה בשורש, כמו שכבר רשמנו, הוא נח בשלב הזה, המכנה נח, 1 ועוד 1 חלקי n בחמישית, מרשים מאוד, אבל הגענו לאותה סיטואציה כמו שהייתה לנו קודם, כעת, פסיק,
כל מי שנשאר פה עם מכנה, מסכן הולך לאפס, יש לי כאן 1 חלקי n בריבוע, לא, 1 חלקי n בשלישית, 1 חלקי n בחמישית, כולם הולכים לאפס, ומה נקבל? אם אני לא טועה בסך הכל אפס, הרי כל המונה מתאפס. יש כאן, שם את זה שוב עוד שלב ליד, שורש 0 ועוד 0, שורש 0 ועוד 0, אוקיי, שורש 1 ועוד 0, נותן לנו 0. גם פה אפשר לדבר על האינטואיציה, שהמעלה הגבוהה יותר, החזקה הגבוהה יותר הייתה במכנה, מה שבסך הכל יגרום תמיד לגבול להיות 0, שהוא צריך להמריק את זה, פחות בשלב הזה באופן יחסי, מסביר הרצון כמו שעשינו. אפשר גם לדבר על מה קורה כשה... מונה גדול יותר אינטואיטיבית, הגבול הוא אינסופי, אבל נכנסים לפרטים, אז עצרו, צגינו, טיפה קריטי, נוותר על זה כרגע. אלה, דרך השתנה. ישלו ביחד, אני אביא. אחד במקום אין. אה, כן, מסכים. אז אני אחליף פה, כי זה פחות לתקן, בסדר? לא משנה. אני לא רואה את השנה, יכול להיות הולך לאפס, נכון? כן, במקום אין, שיהיה לי אחד. זה נראה לי היה יותר לתקן פה פשוט, לא? כן. אם היה לך השורש הזה, פחות השורש הזה, מתי אני עובד אותו דבר? בגדול פה זה היה עובד אותו דבר, אנחנו נראה עוד לנו עושים בכללי כשיש הפרש בין שורשים. זה שיטה אחרת להפעלה בצמות? לא, לאט לאט, שונה עומד הרבה כיף. תראה נוספת. לא, הסתכלתי. מה זה? עדיין מעתיקים עוד לא רעים. אז שוב, כמו שאמרתי, גדוני, זה לא חדש, לא צריך להעתיק שיש סיכומים. טוב, קצר, המחה מרובה. יש סיכום של השיעור כאילו? פועלים עצלים, סיכום של השיעור. בעל הבית בפק. והשיעור הפסיק לי על זה, אני מסוגים כאילו לא יתרקש, נכון? יפטרים. ויש משנים קודם? טוב, שאלות נוספות? מה קורה? זה כאילו טכניקה... לא, סליחה, אני אעשה משהו אחר, בסדר? אז כשיש לנו ביטויים מעריכים במקום פולינומים, למשל, אתה עושה דוגמה אחת כדברים שוב די דומים, למשל הגבול הזה שמופיע בדף תרגילים נוספים, אין שואף לאינסוף של 4 כפול 10 בחזקת n מינוס 3 כפול 100 בחזקת n, במקום n בחזקת 10, 10 בחזקת n, במקום פולינום מעריכים, תרגיש דבר לרשום, כמו שהדברים דומים, ויש לנו כאן 3 כפול 10 בחזקת n מינוס 1, ופלוס, תבואו לכם טובים, 2 כפול 10 בחזקת 2n פחות 1. אנחנו נעשה דברים דומים, נחלק בחזקה הגבוהה, אבל גם פה צריך להקדים איזשהו משהו, כמו שהקדמנו לפני התרגילים על הפולינום, שאחד חלקי זה שואף לאינסוף, גם פה יש מה לומר לגבי איך מתנהגת כזאת עם סדרה מעריכית. אז זו שנייה נרשום, גם כאן נחלק בחזקה הגדולה. טוב, אני מניח במכנה חיוך של המונה, זה קבל אותו דבר בסך הכל. לפני כן, מה כדאי לדעת? את הדברים הבאים. טוב, אני זה לא א', קודם זה כאן. לאן שואפת a בחזקת n? 2 בחזקת n, חצי בחזקת n, מינוס 3 בחזקת n, לאן שואפים הדברים האלו? אז זה תלוי מהו a. טוב? אתה עכשיו את זה כביטוי מקוצר, כמו דיברנו שבוע שעבר, אבל בואו נחסוך לעצמנו כרגע ונרשום את זה במקרים שונים. אם המספר שלכם
נמצא בין 1 לבין מינוס 1, אז זה שואף ל-0. למשל, בסך אתם מעלים? 8. שמינית בחזקת n, משהו שישאף ל-0. זה דרך פתרון אחרת אתה מראה עכשיו? אחרת במה? לא שומר, זו אותה דרך, אבל סוג אחר של סדרות שמתאים לך. המקרה השני, מה קוראים A זה 1, שווה לציין את זה. אז טוב, 1 בחזקת M שואף ל-1, זה לא כזה מאתגר. אם יש לכם מספר גדול מ-1, אז הסדרה שואפת לאינסוף. למשל, המספר שאתם לא אוהבים 3 בחזקת n שואף לאינסוף. אם a זה מינוס 1 ומטה, אז הסדרה אין גבול בכלל, אפילו לא הולכת לאינסוף, אלא קופצת במקום למינוס, משהו מסריח. אם ככה זה בחיים, לא תמיד הכל מסתדר. אם a קטנה שווה ממינוס 1, אז ל-AN אין גבול בכלל, מה שנקרא מתבדלת אם אתם רוצים. אפילו לא אין סוף. אז זה הדברים שלמשל כאילו מינוס 1 בחזקת N, מינוס 3 בחזקת N. אתם מוזמנים לרשום מסחרים, שהוא נגמר ללוח, אבל למה לפתוח עוד לוח על זה? עכשיו בואו כתורגיל נעשה את השאלה היא שרשמנו פה. שוב, הטכניקה היא אותה טכניקה, נכון לראות חזקה גבוהה. כמובן שחוקי חזקות יכולים להיות טיפה טריקים יותר מחוקי פולינומים שאין כאלה, כי אני לא רוצה חוקי פולינומים, כי אני לא חוקי חזקות. צריך טיפה יותר להיזהר, אבל הדברים לא באמת שונים. אז זה יהיה תרגיל, נקודתיים קו מתחת. חשבו את הגבול הבא. כאילו מי שיש לו קונטרול C, קונטרול V, יש לו יתרון על פניי. פולינג שואף לאינסוף. 4 כפול 10 בחזקת n מינוס 3 כפול 100 בחזקת n 3 כפול 10 בחזקת n מינוס 1 ועוד 2 כפול 10 בחזקת 2n פחות 1. אני רואה פה 100 ואני רואה 10, אני צריך להיזהר, אני יודע שה10 בחזקת 2 הוא בעצם 100, צריך טיפה לסדר עם חוקי חזקות. אז ראשית סדר עם חוקי חזקות, שוב, אני אולי מעריך פה בשלבים, רוצה שאני אבין אפשר אולי מעט לקצר בלבד. 4 כפול 10 בחזקת n מינוס 3 כפול 100 בחזקת n, זה סבבה, מונה סבבה. פה המינוס 1 אני יכול לחשוב עליו כעל עשירית שיוצאת החוצה, 10 בחזקת מינוס 1, וכנה לגבי המינוס 1 ששוכב פה. כמובן ש 2 חלקי 10 זה 1 חלקי 5, אם זה חשוב למישהו אז הוא יכול לעשות את זה. אני אנסה לדחוף את זה כאן, זה השלב שבו אני מתכנסם קצת על הרוחב לפחות של הפון. 4 כפול 10 בחזקת n מינוס 3 כפול 100 בחזקת n, מה זה? כן, כן, לא, הפוך, אני צריך לעשות 3 חלקי 100, שלי מספר גדול יותר מהקטן, כן? 3 חלקי 10 כפול 10 בחזקת n ועוד 2 חלקי 10 כפול 100 בחזקת n, כי שוב, 10 בריבוע, אני מקווה שאנחנו יודעים שזה 100. עכשיו אני יכול להסתכל על זה נוחה, כמו שהיה מקודם, יש לי מספר גדול, מספר קטן, אני אחלק במספר הגדול, או שוב, הוציא גורם משותף, איך שזורם לכם. נחלק מונה ומחנה ב-100 בחזקת n, ומה נקבל?
אפשר לעשות לאט יותר, שמר יותר, איזשהו, לא הכי לאט, אבל די לאט. 4 כפול 10 בחזקת N, מינוס 3 כפול 100 בחזקת N, חלקי 100 בחזקת N, וחנל גם אדון מחנה, כמובן שאפשר טיפה, לא, למשל. אפילו מה-10 אמרתי, שאו תקשו ככה, אם כבר רשמתי עד עכשיו 2 חלקי 10, 31 נקי 5 כבר. טוב, מרשים מאוד, האמת שזה קו השבר הבכיר. אני אעשה ישר בשותכם, כמובן 100 חלקי 100 מצטמצם, אבל גם את ה-10 חלקי 100, אני יכול להשתמש בחוקי חזקות, כי להכניס אותם לתוך אותו שבר, לא, בואו נעשה זה לאט, בואו נעשה 4 כפול, 10 בחזקת N, חלקי 100 בחזקת N, פחות 3, חלקי, 3 חלקי 10 כפול, 10 בחזקת N, חלקי 100 בחזקת N, ועוד 2 חלקי 10. 100 בחזקת N, הצטמצם לגמרי, מהמחובר הימני בכל זה, גם מונה גם מכנה. טוב, עכשיו 10 חלקי 100, אני יודע שחוקי חזקות מאפשרים לי לשים אותם באמצעות תחת מטריה אחת, מה שנקרא, עם איזשהו N, ו-10 חלקי 100 זה עשירית, אז יש לי פה 4 כפול עשירית בחזקת N, מינוס 3 חלקי 3 חלקי 10 כפול עשירית בחזקת N, ועוד 2 עשיריות. עשירית בחזקת N, אמרנו שואפת ל-0, כמו שפרחתי להזכיר בלוח הימני, אז כעת, ושואף ל-0, ומה נקבל? נקבל שאנחנו יודעים שוב, רק להציג את המספר, ושהוא סגור על הדברים שחסר מחשבון, חבל לתלות בשלב הזה של השאלה. לא יודעים את החומר, תקבלו 0, לגיטימי, לא? חסר מחשבון זה חרם. ובסך הכל, אם אני לא משקר, יוצא כאן 20. זה 4 חלקי 50. וכמובן תשגיע פה עליהם. ובין אם אני רואה פולינום, כלומר ה-N בבסיס המספר במעריך, ובין אם אני רואה מעריכית, המספר בבסיס וה-N במעריך, אני משתמש לי פה באותה טכניקה. אבל הכלל השורה התחתונה שלי הוא קצת שונה. מינוס 15, לא? מה זה? מינוס 15. מינוס 15, מדוע? מינוס 3. נכון, הפוך, בדיוק, בדיוק. אני לא יודע לכם, תשגיחו עליי. כמו שאתם יודעים, אני עושה הרבה שגיאות כאלה. בהחלט, כי המינוס 3 הוא זה שלא מתאפס. אז צריך לומר שוב, הכלל שבאמצעותו אני קובע מה נכון, כאילו מה השורה התחתונה הוא טיפה אחר. שם זה טוב, מי שיש לו מכנה הולך לאפס, פה זה מי שנשאר שבר או משהו כזה, הוא זה שהולך לאפס. דברים דומים, אבל בדיוק אותו. כן. כל מקום צריך לרשום את הלימה הזה, שאני יכול לעשות לרשום. אז כמו שאמרתי, בעיקר לגבי הפולינומים, גם תוך כדי חישובים אחרים, גם תוך כדי חישובים אחרים, הטכניקה הזאת של לחלק בחזקה הגבוהה מדי פעם צצה, אז אין איך להתחלק עליה, בכל מקרה צריך להכיר את הדברים. שאלות בכל זאת? הטכניקה השנייה זה אמרנו זה 2, כל דבר לבית זה מה שאוהבים לקרוא לו כפל וצמוד. אתם מכירים את זה מהאלגברה הליניארית? שוב, אני מניח שאתם רוצים לשים ליניארית של עשר שעבר, אבל אני לא מסתכלו לי, וזה לפחות קבוצת הבסיס למי שרשום לפה, אם אנשים מתחלפים לראות פה אחר. כשיש לי הפרש עם שורשים, אז הרבה פעמים הדברים שרשמנו יעבדו, אבל הרבה פעמים ההפרש עם השורשים לא נראה כמו מנה, מה שהיה הכרחי לשיטה הראשונה, אז אנחנו נעשה את הפשוט הזאת, אז הצמוד של שורש A פחות שורש B. תבואו את הכי טובים, הוא שורש A
ועוד שורש B, סך הכל הם נחמדים. אנחנו מכירים את זה, אנחנו עושה קודם, פשוט עם I ולא עם זה, אבל זה אין אותו רעיון. אם יש לנו הפרש עם שורשים, ושוב, זה לא רק סיטואציה קודם, אם זה באמת הפרש בשורשים שיש לי במונה או משהו כזה, אני יכול לחפש חזקה גבוהה, אבל אני מחפש אותה. אבל אם אני מלכתחיל השבר, אני אעשה את מה שאני אומר לעשות שם, אני אכפיל כמובן גם החלק בצמוד, בסכום של השורשים, אני אומר עכשיו מלכתחילה, אם יש לכם הפרש של שורשים, גם אם אתם רואים שבר, תלכו ישר לפה, תחפשו את השאלה הראשונה, קודם כל תעשו את זה, ואז תחפשו אותה. אז אם יש לנו הפרש בין שורשים, שימו לב, מדובר רק על שורשים כאלה, סטנדרטים, מה קוראים לשורש שלישי או משהו כזה, אולי נעיר בהמשך. נכפיל ונחלק בצמוד הסכום של שורשים. מה האינטואיציה מאחורי הסיפור הזה? אז זה די ברורה, ככה עובדים חוקי הכפל המקוצר. אם יש לי שורש A מינוס שורש B, ואני מכפיל את זה בשורש A פלוס שורש B, אנחנו יודעים שזה שורש A בריבוע מינוס שורש B בריבוע, ומשאיר אותם עם A פחות B, כלומר זה נפטר מהשורשים, ואז זה מאפשר לי לעשות לצמצם דברים וכן הלאה. זה האינטואיציה מאחורי מה שרשום פה. אז כמו שאמרתי, אני רוצה לעשות, זה הזמן שבואו נעשה את השאלה ממבחן הזה, ולפני כן אולי נעשה משהו אחר, ואז נצא להפסק קו, ואז נחזור ונעשה. It's error. דברים די דומים. בואו נעשה את השאלה הזאת. יפה. השאלה ממבחן, כפי שתראו את דבר, זה לקחתי מדף התרגיל הנוסף, פה אני לא רושם דוגמה של איך נראה גבול לפני התרגיל עצמו, כי פרש בין שורשים, די ברור מה זה, ניגוד לחזקה חלקית, זה מה שעשיתי שם. אז תרגיל, תשבו את הגבולות הבאים. אז א', הגבול n שואף לאינסוף של n כפול שורש n בריבוע ועוד n ועוד 1 מינוס שורש n בריבוע מינוס n ועוד 1. כמו שהמספרים הם מעט שונים, זה הפוך. חשוב למישהו? לא נראה לי. עושה את זה ככה. כן, עושה את זה הפוך? בוא נשאר למספרים שממש חשובים שם. לא דבר, אין לי מישהו זה יהיה. אז פה אני שם מינוס, ופה אני שם מינוס. אבל הטכניקה זה מה שחשוב לי. יש לי הפרש בין שורשים, ואני רוצה שאני אכפיל בצמוד. יש את הסטודנטים שאוהבים. זה מהדף, זה מהדף. כן, זה מהדף. אה, זה מהדף. אוהבים את הדף? זה מהדף. ושוב אני רואה הפרש בין שורשים, שורש, לא אי חמוד, נזכר אותי אותו, שורש, פחות שורש, אני אכפיל ואחלק בצמוד, כמו יש עומד פה ראשון, זה מה שאנחנו עושים, נכפיל ונחלק בצמוד. אני כאן רוצה להגיד תוך כדי, אנחנו כאילו פעם, לא יודע מה, בוא נהיה הרצאה, זה כל כך כמשהו, הלך חומר, יש כאלה שכבר עשו עם פי שתיים, נכון, מסתכלים סתם בהם של הכיף, אני יודע מה. אז אולי מרגיש קל מצד אחד, או קשה, כי עוד לא ראינו זה פעם, אבל זה קצת תנאי מעבדה, כן? כי בפועל, בזמן אמת, בוחן, סלש, מבחן, קבלים גבול, ותפקידנו זה להבין לאיזה טכניקה הוא שייך, לא רשום בכותרת, כן? אם הזמן יתיר, אבל שוב, אמרתי, הזמן יתיר, עדיף לעשות כן קצת על האפסילון, אבל תנסו לחשוב על זה ככה, גם התרגילים בדף, כל כך עובדים גם בתרגילים, מחולקים לפי השיטות השונות, שאלה הרבה מהשש, זה החלוקה בחזקה הגבוהה, ואז הסעיפים הבאים זה הצמוד. בפועל, בזמן אמת, העבודה היא קצת יותר מאתגרת, כי צריך לאפיין למה אני רוצה לעשות, ואז גם לעשות את זה. אנחנו פה די ברור לנו מה אנחנו רוצים לעשות, רק לעשות את זה בפועל, אז זה התרגיל. אנחנו נחלק בצמוד, אני אקבל את הדבר הבא, קצת מצליח לכתוב, אבל יהיה בסדר. אחרי הסעיף הזה, מי שנצא להפסקה, לפי חשוב, נראה, נחזור, נעשה אחד במיוחד. n כפול שורש n בריבוע ועוד n מינוס 1 מינוס שורש n בריבוע ועוד n ועוד 1 כפול הדבר הזה,
אבל שימו לב שבאמצע יש ביניהם עכשיו פלוס, כדי להשתמש שוב, כמו שאנחנו נדבר כחול. והכפל המקוצר, כמובן, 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 שאם כפלנו, אנחנו צריכים לחלק, אז יש כאן שורש n בריבוע ועוד n מינוס 1, ועוד שורש n בריבוע ועוד n ועוד 1. עכשיו אני רושם ישר מה יוצא בשורשים, כמו שרשמתי בכחול, בזמן אמת, נראה לי שגם סבבה לרשום ישר, כלומר, לא עושה שלב שבו יש לוותר על השלב הזה. לא צריך לרשום שורש בריבוע, תשמע השלב של שורש, נראה לי קשר. אז n כפול, השורש נעלם ויש כאן n בריבוע ועוד n מינוס 1, מינוס n בריבוע ועוד n פלוס 1. כל זה חלקי השורשים שלנו. טוב, זה כפל מקוצר, א' פחות ב', כפול א' ועוד ב', אבל גם נפטרנו מהשורש, כמו שרשמנו בכחול שם בלוח הימני באמצע. n בריבוע ו-n מתבטלים, n ו-n מתבטלים, נשאר לי מינוס 1, מינוס 1, שכמה זה? מינוס 2. כן, מינוס 2. וה-n היה ככה כשהגענו, כמו שאני להגיד. אז n בריבוע ועוד n מינוס 1, פלוס n בריבוע ועוד n ועוד 1. ומה קיבלנו? קיבלנו גבול, כמו שהיה בסעיפים הקודמים. כמו שהבטחתי, הטכניקה הזאת של בוא נחלק בחזקה הגבוהה, היא צצה שוב ושוב, כי היא בסיס להרבה דברים, לבוא לחיים טובים. דרך אגב, גם זה בא לידי בקורס מבנים, אני אגיד שגם, אני סתם יבוא בהמשך, זה מהלך שקורה הרבה במתמטיקה, כלומר, אני לא, בניתן בעיה, אני לא פותר אותה עד הסוף, אני מסביר איך אני הופך אותה לבעיה אחרת, שאותה אני כבר יודע לפתור. אז פה, הכפל בצמוד, לא, בדרך כלל פעמים לא הייתה את הגבול ישר, אין פה עכשיו תשובה 8 למשל. יש פה גבול אחר לחשב, שווה לגבול המקורי, והוא גבול שאנחנו כבר יודעים איך לפתור. בשיטה הראשונה שראינו היום, אז באמת צריך לחלק כאן בחזקה הגבוהה, שוב אני מעדיף את החזקה הגבוהה של המכנה, אז אינטואיטיבית זה שורש של n בריבוע, שזה בעצם n למי שרוצה. אז נחלק בחזקה הגבוהה. שורש של n בריבוע, את המונה והמכנה, אני רושם בצבע אחר, כאילו הכפל בצמוד הפך את זה לגבול של מה שקראנו לו חזקה גבוהה. ומה נקבל? אני חושב את זה כבר בלוח השמאלי. טוב, יותר מהר, יותר לאט. אמרנו כל אחד לפי החטפותיו שלו, אי אפשר לא לרשום כלום, לא חייבים לרשום הכל הכל. אז מינוס שני n חלקי שורש n בריבוע, פה נגיד אני אקצר, אני כבר אשים את השורש n בריבוע על כל אחד מהמחוברים של המכנה בנפרד, אז שורש n בריבוע ועוד n ועוד אחד, חלקי שורש n בריבוע, אני מקצר, אז כבר עשינו דברים כאלה, ובית כי אני לא רוצה שנחרוג מעבר לשעה יהודה להפסיקה יותר מדי, פה יש לי מינוס 1. כמובן השגיחו שאין כל מיני פלטות לאורך הדרך. עכשיו, שורש n בריבוע אמרנו זה n, אז דרך יפה להגיד n. אז n ו-n מצטמצמים, נשאר לי מינוס 2. כאן אני גם אעשה שני שלבים, קודם כל הכל תחת שורש 1, אבל בואו נצמצם את המונה עם המכנה, נצמצם את המונה עם המכנה, ויוותר לנו, מה יוותר לנו? 1 ועוד 1 חלקי n פחות 1 חלקי n בריבוע, ועוד משהו דומה, אני אכנס לי פה, אם בסדר, 1 ועוד 1 חלקי n ועוד שטר, עושה פה רווח קטן. עשית הרבה מים בריבוע, כן. עושה את זה הפוך כמובן. ו-n בריבוע, ועכשיו 1 חלקי n ו-1 חלקי n בריבוע הולכים ל-0,
ובסך הכל ניוותר עם מינוס אחד. שוב אני אומר, מי שיש לו את הכוח ואת הפנאי, קחו את הגבול הזה, תשמעו בחשבון אין שווה מיליון, ותראו שזה מאוד מאוד קרוב למינוס אחד. לא, תן לי את הניקוד, אז זה כן מכווין אותי לאן אני אמור להגיע, וזה בהחלט משפר את העמדות שלי ולהצליח להגיע לשם. יודעים מה אמור לצאת, זה יותר קל לנסות ללכת במרכאות על עיוורים. כמובן שאלה הגבולות אותי יחסית קלים, כן, ולא לא דברים טורפים במיוחד. לא שהמשך כזה גרוע, אני חושב שכיוון לשורשים זה מסר. רשמת אחד חלקיים בריבוע, התכנסת גם למינוס אחד חלקיים בריבוע? כן, למינוס אפס. שאלות נוספות על זה, חברים? אוקיי, אז בואו נצא להפסקה, אחרי גם עשר דקות נטו. ונחזור, אני רוצה... הבט של הסעיף הזה, אני לוקח אותו ממבחן, הוא מתחיל. זה שנה שעברה אילה בסמסטר א', צדה של ההנדסה או משהו כזה. למרות שעד אני רוצה לספור את פעמת והחדיצה קראתי משנה שעברה. רגע, איזה מועד זה? שזה מסלח לי? מנהל מועד זה, כן. זה תפשין ב', סמסטר א', מועד ב', שוב לחשב את הגבול. n שואף לאינסוף, n בשלישית, כפול שורש של n ברביעית, ועוד בתוך השורש יש שורש, n ברביעית ועוד אחד, פחות, לא יודע למה יש פה שורש 2, בסדר? שורש 2 כפול n, השורש 2 הוא רק על, השורש הוא רק על ה-2, בסדר? הוא לא על ה-n, צריך לשאום n כפול שורש 2, זה מוזר, אתה יודע, המספר ראשון לפני הרוב. הפתרון נקודם כאן מתחת, אתה נקפוק פה למטה, הרם לכל סנטים בלוח הזה. אני רואה הפרש, אני רואה שיש בהפרש הזה שורש, גם אם לכאורה במשפט פה לא היה שורש, אני יכול לשים לנו שורש מלאכותית, כן, אם רוצים, כדי לקבל הפרש בין שורשים, אני רואה הפרש בין שורשים שבן רוצה להשתמש בחפל בצמוד. אני לא שאמור להכווין אותי, גם עכשיו בזמן אמת, אני לא אהיה בקודם, עוד מעט בהסקה, חפל בצמוד, אני ידע שאני צריך לעשות, פחות צריך להתחיל לנסות, מי לעשות, כן, חפל בצמוד. אם אני אחלק בצמוד, שוב, השורש הוא רק על השתיים, הוא לא על ה-n. ויש לנו את הגבול, n שואף לאינסוף של n בשלישית כפול שורש n בריבוע ועוד שורש n ברביעית ועוד אחת, מינוס שורש 2 n, וכמובן שאנחנו נכפיל בפלוס של זה, n בריבוע ועוד שורש n ברביעית ועוד אחד, פלוס שורש 2 כפול n, כל זה חלקי, מה שקפלנו בו, שורש n ברביעית ועוד, n בריבוע, n ברביעית ועוד אחד ועוד שורש 2 כפול n. לא, לא, לא רואה צורך. מותר, כן, זה לא שמשכניס הלך התואר, אבל אתה יכול לסיים. בוא נכפיל ו... שאלות? כן. כשעושים את הכפל בצמוד, אתה רוצה לקחת את ה-n בשלישית בחשבון כאילו גם בפעלה בצמוד? לא, לא, צמוד הוא כמו שעכשיו מקודם, בכחול. הפרש בין השורשים, הצמוד שלו זה הסכום בין השורשים. פה אני מכפיל בקומן ומחלק בסכום בין השורשים. טוב, מה שקורה כאן, לא נעים, לא נורא, אולי כן שווה שאני אעשה פה שלב שבו נראה את זה בריבוע, כי יש פה יותר מדי שורשים שלא נלך בריבוע.
אבל שוב, אני עושה פה מה יותר ארוך ממה שצריך. יש כאן שורש, אין בו ריבוע ועוד שורש, אין בו רביעית. ועוד אחד בו ריבוע פחות שורש 2 אין בריבוע. זה מה שקורה כשמכפילים סכום בהפרש, כמו שראינו מקודם, ואין טוב, למטה, למטה, פרט הבונות. שורש, אין בו ריבוע, ועוד שורש, אין בו רביעית ועוד אחד, ועוד שורש 2 כפול אין. מה קורה למעלה? למעלה... יש לנו שורש אחד שבריבוע מבטל, אבל השורש השני פחות עושה את זה. אז n בשלישית, חלקי n בריבוע ועוד שורש n ברביעית ועוד אחד מינוס שני n בריבוע. כל זה חלקי המכנה שלנו. n ברביעית זה עוד 1 ועוד שורש 2 כפול n. מה קורה למעלה? לא כזה יפה, אבל כן אפשר טיפה לסדר. לרשום מינוס n בריבוע שם, אם אתם רוצים לכפול גם את הכל ב-n בשלישית. כן, סבבה. וזה בגיל יחסית, אבל כמו שראינו, מביא אותנו שוב אל ידי הטכניקה הראשונה של בואו נחלק בחזקה הגבוהה. אז יש כאן n בשלישית שורש n ברביעית, לא סליחה סליחה, n ברביעית ועוד 1 פחות n בריבוע חלקי, אני מתעצל לכתוב את זה, בואו נתעלה את השם, איזה עוד פעמים כמו אני? T חבר אמיתי. אז בואו שנייה נקרא לכל המכנה T. בואו נרשום אותו שוב פעם מחדש, מי שפה מעתיק מדליק לטאבלט לבריאות, אבל אני כותב על הלוח כל פעם בעצמי, אז נמאס לי אחרי לוח אחת. מה שאני רוצה להגיד, אני אגיד דברים, אבל מעט דיקן את עצמי, יש לי פה עדיין הפרש שמעורב בו שורש, נכון? עדיין יש הפרש שמעורב בו שורש, לא נעים, לא נורא, מה אנחנו עושים מצב כזה? מכפילים בצמוד. שוב, כמו שאמרתי מקודם, זה שאני רואה הפרש, הוא כבר נמצא במכנה ההפרש הזה, אז זה לא מובן מאליו שאני לא אבוא בחלק בחזקת גבוהה או משהו כזה, אבל עדיין, כמו שאמרתי לכם גם מקודם, אתם רואים הפרש, תכפילו, תחלקו בצמוד, רק כבר לא יהיה הפרש עם שורשים, אז תעברו לחלק בחזקה הגבוהה, אז שוב, נכפיל ונחלק בצמוד, או בצמוד, אז n בשלישית, שורש n ברביעית ועוד 1 מינוס n בריבוע כפול שורש n ברביעית ועוד 1 פלוס n בריבוע, ולמטה ה-t חבר האמיתי שלנו, אם חילקתי ב... איך? מה? כפלתי בצמוד, עליי גם להכפיל, אז זה ה-situation. למה הגדרת אתה מחלק את t? כי לא הייתי יכול לרשום אותו. לא הייתי יכול לרשום אותו כל פעם מחדש. זה הרבה תווים. ‫הסקנה היד שלי, ‫הסקנה הדיו של הטוש. ‫עכשיו, מה קורה למעלה? ‫שוב, שכן, יש לי הפרש עם שורשים, ‫אני מחכה את זה בצמוד. ‫זה הכלל שטבעתי. ‫-איפה השורש כאילו על העין בריבוע? ‫לא, גם קודם לא היה שורש פה. ‫כאן לא היה שורש על העין, לא הפריע. ‫גם פה, אמרנו, יש לי שורש, יש לי הפרש. ‫לא, היה מקודם שורש על השתיים, ‫אז תסדר. ‫לא, אז זאת אומרת, עבדת דבר פה. ‫מקום אין בריבוע, ‫אתה שואל אותי על שורש אין ברביעית. לא צריך, אני רואה הפרש עם שורש, אני מכפיל אותו, זה הכלל שאני קובע לעצמי, והוא גם מתאים. יש לי פה, שוב, אני עושה את זה כאן לאט, כי אחד הוא לא שורש, אז נראה מה קורה או לא קורה. שורש בריבוע, מינוס n בריבוע בריבוע, ולמטה t חבר אמיתי, כפול שורש n ברביעית ועוד 1, ועוד n בריבוע. עכשיו, סוף כל הסוף, אחרי שנסדר כאן, כבר לא יהיה לנו הפרש עם שורשים, בואו נדחוק את זה פה למטה, ונוכל לעבור לשלב הבא של בואו נחלק בחזקה הגבוהה, n בשלישית עם n ברביעית ועוד 1 פחות n ברביעית,
חלקי T כפול שורש N ברביעית ועוד אחד ועוד N בריבוע. ופה אנחנו רואים שה-N ברביעית וה-N ברביעית מבטלים זה את זה שם במונה, N בשלישית כפול משהו משאיר אותנו עם N בשלישית, נרשום ישר אז N בשלישית, ולמטה אני אחזור חזרה במקום T, אני ארשום שנייה מה, למה עכשיו מפורשות, כי זה המקום והפלייס להתחיל לשחק את המשחק של החזקות הגבוהות. אז יש לנו פה את הגבול n שואף לאינסוף של n בשלישית חלקי לפי זה המזרוע ברור שמה באדום שורש n בריבוע ועוד שורש n ברביעית ועוד אחד ועוד פעמיים שורש 2 סליחה כפול n, ויש לי גם פה שורש n ברביעית ועוד 1 ועוד n בריבוע. טוב, ראינו פעמיים הפרש של שורשים, לכן פעמיים קפאתי בצדדים. עכשיו מגיל מגיל, אבל זה חוזר לנקודה שבה התחלנו, היא אומרת, לחלק בחזקה הגבוהה. וכמו שאמרתי, אני מעדיף לזכה על המכנה. אינטואיטיבית, קשה לומר בשלוף מה החזקה פה, כי יש לי פה מכפלה, כי אני אכפול את הביטויים, ואז אני אוכל לדעת פחות או יותר מה תהיה החזקה הגבוהה, אבל אני גם יכול לעשות את זה באופן כזה של אינטואיציה. אם אני חושב אינטואיטיבית על המעלות של כל גורם פה. אז זה N בריבוע, זה בסדר, וזה N בחזקת 1. זה, בערך, N בריבוע. זה N ברביעית ויש עליו שורש. וזה בערך, N, כי זה N בריבוע עם שורש, או N ברביעית עם שני שורשים. זה בסך הכל N. אז אינטואיטיבית, כשאני מכפיל מעלה ראשונה ומעלה שנייה, מה אני אמור לקבל? משהו ממעלה שלישית. כן? אז מה שאני אומר, אולי כדי למנוע בלבול, לא מזיק בכלל לפתוח פה את הסוגריים, אתה מסך לרשום את זה. אבל אינטואיטיבית... ואז יצא לי לא, ואז יצא לי ביטויים שקל לי להפיין יותר מה המעלה שלה, במקום לשקול רגע, זה מעלה ראשונה, זה מעלה שנייה, ביחד, בום, מעלה שלישית, אפשר לכפול את הביטויים, ואז לראות את זה יותר טוב, אבל אני אומר, אינטואיטיבית, אם אני משתמש באדום בשביל האינטואיציה, פה כאילו המעלה הגבוהה. זה אינטואיטיבית, זה ממעלה שנייה, זה כאילו ממעלה ראשונה, ו-N כפול N בריבוע זה כאילו N בשלישית, אז אני... אחלק את המונה ואת המכנה ב-N בשלישית וכמובן אקווה לטוב, אז נחלק את המונה והמכנה כמו עכשיו נדבר על הוצאת גורם משותף שזה כמו שאמרנו גם סבב, שתגיד בוא נוציא גורם משותף N מפה ו-N בריבוע מפה, איך שזורם לכם? נוריד את ה-N בשלישית למכנה, כל אחד שיחשוב על ה... פעולה אלגברית איך שהיא זורמת לו, אז אחד נשאר לי למעלה ולמטה כל הזורל הזה צריך לחלק אותו ב-N בשלישית, מה המעלה שלהם? כמו אין, מה המעלה של מה שקורה פה? אין בריבוע בשורש? אין, אין ברביעית בשורש ואז אותו שורש? זה כאילו רבע כפול חצי? רבע כפול ארבע, או חצי כפול חצי כפול ארבע אם אתה רוצה. לא, כאילו לא, אני מסתכל רק על השורש אין ברביעית. לכן, שורש זה כאילו חצי, נכון? ארבע כפול חצי כפול עוד החצי, זה שני שורשים. אינטואיטיבית, זה אחד. לא נוחה, תראה. הייתי באמצע, תקעו אותי באמצע.
ככה. עכשיו, מה שאני אומר זה הדבר הבא. אם באדום הבנתי אינטואיטיבית מי מתנהג איך, כלומר זה מתאים ל-N בריבוע, וזה מתאים ל-N, את ה-N בשלישית, בואו נפרק בהתאם. בואו נחלק את החמודי הזה ב-N בריבוע, ואת המתוקי הזה ב-N, סך הכל N בשלישית סבבה. כלומר, את השבר שקיבלנו במכנה, אני ארשום באופן הבא. אחד חלקי. שורש. N בריבוע ועוד שורש N ברביעית ועוד 1 ועוד שורש 2N חלקי N כפול שורש N ברביעית ועוד 1 ועוד N בריבוע חלקי N בריבוע. שוב, אם יש לי מכפלה של שברים אני יכול להציג אותם כשבר של המכפלה ולאפס, אז לקחתי את החתיכה הזאת מהמונה עם N מהמכנה ואת החתיכה הזאת מהמונה אם אין בריבוע מהמכנה, שוב, הכל מדובר על המכנה, האחד כאילו זה המונה הגדול, ושוב, תחת האינטואיציה באדום, אם זה מתנהג כמו N, זה מתנהג כמו N בריבוע, אז בואו נסדר אותם ככה, כדי שהדברים יצטרכנו, ופשוט כמו שאמרתי מלכתחילה, במעלה הלוח השמאלי, היה אפשר לפרק את המכפלה שם, לפתוח בסוגריים, ואז לחלק כל אחד ב-N בשלישית, מבלי להתחכם טוב, אתה N בריבוע, אתה N, לכתחילה, אבל כמובן צריך להבין שזה N בשלישית בשביל לחלק בו. עכשיו, המשחק הזה של בוא נשים פה N בריבוע, פה N, היה אפשר לוותר עליו אם היו פותחים סוגריים, זה נראה יותר ארוך בין לעשות את זה. אוקיי, אתה כבר חצי לנו פה. עכשיו אני הולך לצמצום. זה לא N בריבוע, זה N בריבוע. לא, התכוונתי שורש ל-N בריבוע. מה? זה N בריבוע, זה N. לא, החלוקה. כן, אני מחלק כל אחד בחזקה שמתאימה לו. אם זה מעלה שהוא כמו N, אני אחלק אותו ב-N. אם זה N בריבוע, אני אכתוב N בריבוע. כמו ששני באדום, פחות או יותר. כל אחד אני אחלק במי שמתאים לו ומה יקרה כשבפועל נעשה את זה שוב, חוקי שורשים צריכים לעבוד שעות נוספות אם אני מכניס, אנחנו נשים פה זה אחד גדול בעצם אני מקום שיהיה לי בכל לעבוד פה ה-N וה-N מצטמצמים, זה החלק הקל, גם ה-N בריבוע וה-N בריבוע מה אני עושה עם השורש? אז פה בשולחן כמובן כן אני אשתמש בחוקי השורשים, אולי נעיר באדום מה פחות או יותר אני מתעתד לעשות אם יש לכם שורש A חלקי B נניח שה-B חיובי בלי לדבר על מינוס פלוס בדיוק, איך אני מכניס את ה-B הזה לתוך השורש? אם אני רוצה שכנס לתוך השורש אני צריך לחשוב עליו כעל B בריבוע וזה בעצם מה שאני אעשה גם פה וגם פה כשאני אכניס את הביטויים לתוך השורשים N לתוך השורש הזה, N בריבוע לתוך השורש הזה אני אעלה אותם בריבוע כדי שהדברים יסתדרו, אני מחזיר את הסוגריים, יש לנו פה שורש של n בריבוע ועוד שורש n ברביעית ועוד 1, חלקי n בריבוע, שוב כי זה ה-n המסכן שנכנס לפנים, אז הוא עלה בריבוע, ועוד שורש 2, שהוא נשאר כי ה-n מצטמצם, אותו כנ"ל פה, שורש n בריבועית ועוד 1 חלקי n ברביעית, כי n בריבוע שנכנס עלה בריבוע, ו-n ברביעית, n בריבוע ו-n בריבוע מצטמצם, משאיר אותנו עם 1. פה אני כבר יודע לצמצם, פה עדיין, תרגיל לזה עקשן, אז מנצחים בוס קשה, זה שווה את הסיפוק אחר כך. לעשות עוד שלב ועוד שלב, מפה לשם לא שמים לב, ארגזים, אנחנו את ה-N בריבוע יודעים לצמצם זה אחד, אבל בואו נכניס אותו לתוך השורש שוב פעם, והוא שוב פעם יהפוך ל-N ברביעית, תראו מה, צריך את לעב בדרך, אין מה לעשות? כן, 10 נקודות אם אני לא טועה, אולי תשובות עשרה? תראו, מתחלנו 3 שעות. 10 נקודות אמורות לקחת משהו כמו 20 דקות, לא? פחות זה רבע שעה. אבל הייתי מקצר פה את השלבים. לא, ברור שכשאני רושם את זה זה יחסית לאט, כי אני קורא את זה בקוד ומסביר ועונה על שאלות, אתם אמורים פחות או יותר לשמור על הקצב שלי. כמה אנחנו עושים פרגיל? רבע שעה? שווה 10 במבחן רבע שעה זה נשמע לי הגיוני. ושוב, בהחלט, כמו שאמרנו, חלק מהשלבים פה אני בזמן אמת לא הייתי עושה. לא את כולם, צריך לשמור הרבה דברים, אבל חלק אפשר לוותר. אנחנו כמעט שם, כמעט, כמעט שם, רק החמודי הזה, כדי לחסוך לעצמנו שלב. בואו נרשום שהוא שווה ל-N
אחד ועוד אחד חלקי n ברביעית, ככה? ואז בדיוק. אחד חלקי n ברביעית שואף ל-0, ובואו נראה אם מה נותרנו. אין לנו פה. אחד חלקי שורש אחד ועוד שורש אחד ועוד אפס ועוד שורש שתיים חלקי שורש אחד ועוד אפס ועוד אחד. טוב, השורש שתיים פה עושה את המספר הזה מוזר, ובסך הכל אם אני לא טועה יש כאן אחד חלקי שורש שתיים ועוד שורש שתיים כפול אחד ועוד אחד שזה שתיים, ובסך הכל יש לנו אחד חלקי ארבע פעמים שורש שתיים. תגיד, בכללי כאילו, מבחינה אלגברית, למה זה לא יעבוד אם תחלק כאילו שם בפסיקה שלה לחלק? מה זאת אומרת, אם נשתה של החלק? יש, אני חלק, אתה היית רואה שורש פחות שורש, אני אכפיל בצמוד. עכשיו, אם תכפיל בצמוד ותחלק בחזקה הכי גבוהה, מה הייתי? מה שעלול לקרות, שאני אגיע לגבול שאני לא כך יודע איך לטפל בו, שיהיה לי משהו שהולך לאינסוף מצד אחד, כפול משהו שהולך לאפס מצד שני. וכשיש לי ביטוי כזה ביחיד, אני לא יודע להגיד לאן הגבול הולך. אז אם אני רואה כמו שאמרתי, הפרש שיש בו שורש, אני תמיד אכפיל בצמוד עד שלא יהיה הפרש. ואז אני אעבור להתפנות, וגם זה יכול לקחת זמן כמו שאתם רואים, לחלק בחזקה גבוהה. רק על איבר אחד מהם, אז זה כבר... שוב, אני אומר, יש לי הפרש שיש בו שורש. שניים, אחד. למה זה לא עבוד? אני לא רוצה לבזבז זמן, אני אומר שוב בעל פה. אם אני אחלק כבר בשלב עם הטי למטה, באמצע לוח, בהם מעלה הלוח האמצעי, בחזקה הגבוהה, אני אגיע לגבול מהצורה, משהו שתואף לאינסוף, כפול משהו שתואף לאפס. זה גבול שאני לא יודע להגיד למה קודם. אינסוף כפול לאפס זה לאפס? הכל מקרה לגופו. לפחות בשאיפה, מה שקורה שם. זה שאלות נוספות, חברים. זה זה במבחן, כל הכבוד. עכשיו... כל הכבוד סך. פה לשם, תוכלים את כל ה... כמה צריך 90, משהו כמובן. שם, אוקיי. דבר דומה לכפל בצמוד, אבל לא בדיוק. אבל? אם אתם עושים את זה 3, כי זה מספור של הטכניקות, זה כפל בצמוד הייתה 2 לפני הפסקה, עכשיו 3. אם אתם רוצים, אם אתם רוצים, אז אפשר עכשיו על כפל בצמוד, כעל באופן הבא, שימוש בנוסחת כפל מקוצר, נכון? זאת אומרת, בפועל מה שקורה שם, מאחורי הקלעים? שימושים בנוסחה של a פחות b כפול a ועוד b. אז כשיש לנו שורש שלישי, יש פה גם שימוש של נוסחה בכפל מקוצר, כזו שהזכרנו בשבוע שעבר, אז כשרואים הפרש עם שורש שלישי, כשנגיע לגבולות של פונקציות בעוד 3 שבועות, נעד רגע מה קוראים לשורש חמישי או משהו כזה, גם הזכרנו איזושהי נוסחה ארוכה מסוכר שבוע שעבר עם ה-x פחות 1 הזה, אבל שיש לי הפרש עם שורש שלישי, למשל, גבול שגם אני לוקח מהדפים הפעם, שורש שלישי של n בריבוע ועוד 1, מינוס שורש שלישי של n בריבוע, אני שוגע לך, טוב? אז יש לי הפרש ויש לי שורש שלישי. לכן מה שרשום, הפרש עם שורש שלישי, השלישי פה, כן. הרעיון הוא להשתמש גם בכפל מקוצר, או שהוא משהו שראינו בשבוע שעבר, הרעיון הוא להשתמש בכך ש... A פחות B זה A בשלישית פחות B בשלישית חלקי A בריבוע ועוד AB ועוד B בריבוע. או אם בא לכם להכפיל את שני האגפים ב-A בריבוע ועוד A, B ועוד B בריבוע, כמו שראינו שבוע שעבר, אז גם סבבה, כי אפשר לרשום A פחות B כפול
a בריבוע ועוד a, b ועוד b בריבוע שווה ל-a בשלישית פחות b בשלישית. כלומר, כפל בביטוי הזה, a בריבוע ועוד a, b ועוד b בריבוע, יכול להעלות לי את המספרים בחזקה 3, ואם יש לי שורש שלישי, בעצם להיפטר מהשורש. כלומר, אני בא לכם לישון בפרט, לא אשתמש באותה עוד כפרת עוונות, אבל אם אתם ניקח נגד x y במקום a ו-b, אם יש לכם שורש שלישי של איזשהו x פחות שורש שלישי של איזשהו y, אם תכפילו אותו בשורש שלישי של x בריבוע ועוד שורש שלישי של x כפול שורש שלישי של y, אנחנו כמובן אפשר להכניס לתחת שורש שלישי אחד גדול אם אתם רוצים, ועוד שורש שלישי של y בריבוע, תקבלו את שורש שלישי של x בשלישית פחות שורש שלישי של y בשלישית, יעני x פחות y. זה בדף נוסחאות? כן, אבל כמו תמיד דף נוסחאות, מי שהסתמך עליו זה לא היה קצת. היו כאלה במבחנים אלעד שלו? חד משמעית. המסקנה היא כזאת, צריך לכפול ולחלק בדבר הזה, כי זה ייתן לי ישר את מה שרשום כאן, את x פחות y. כלומר, ואז תרגיל כבר נעשה לוח הזה, פול ונחלק ב שורש שלישי של x בריבוע ועוד שורש שלישי של xy ועוד שורש שלישי של y בריבוע. כמובן, מה זה x מה זה y? זה פר תרגיל. פה למשל ה-x זה ה-n בריבוע ועוד אחד, וה-y זה ה-n בריבוע, וכמובן שכל מקרה לגופו. רגיל, אחד כזה מספיק, בואו נעשה את הגבול ששמתי פה. פה את הגבול. לימיט n שואף לאינסוף. שורש שלישי. שלם בריבוע ועוד אחד. מינוס שורש שלישי. שלם בריבוע. כמו שסברנו פה, בואו נכפיל ונחלק. לא, לא זה כזה הצמוד, כי הצמוד זה לא יודע, פלוס באמצע, אבל החבר של הצמוד זה שהופך את הביטוי לסביר. נכפיל ונחלק בשורש שלישי של n בריבוע ועוד 1 בריבוע ועוד שורש שלישי של זה כפול זה ועוד שורש שלישי של זה בריבוע, שוב כמו שהסברנו פה. ההזכה יצא לי פה מוזרה קצת, אבל אם שהתקבלתי. ה-x כאילו, בסימונים שלי כאן, זה ה-n בריבוע ועוד אחד, וה-y זה ה-n בריבוע. זה מה שצריכים לעשות. איך התחיל? זה היה בריבוע. עכשיו, צריך להיות כולם בריבוע לפי הנוסחה שרשמנו פה, זה בי בריבוע, זה בי בריבוע. ואנחנו מקבלים בגבול שלנו n שואף לאינסוף של שורש שלישי n בריבוע ועוד 1 מינוס שורש שלישי n בריבוע כפול הזוועתון הזה, שורש שלישי
m בריבוע ועוד 1 בריבוע, ועוד שורש שלישי m בריבוע כפול m בריבוע ועוד 1, ועוד שורש שלישי של n בריבוע בריבוע, כמו ששום, אם רוצים n ברביעי ואיזו שטות כזאת. חלקי הביטוי הזה, בואו ניתן לו גם שם, נקרא לו T חבר אמיתי, הוא שם פוזיטיב, פשוט שנרצה לכתוב, אנחנו חייבים לעשות את זה. הסיטואציה שרשומה למעלה שוב, סיטואציה של שורש שלישי. X מינוס שורש שלישי Y, וזה בדיוק המחובר שמתאים להם, שורש שלישי X בריבוע, ועוד שורש שלישי X כפול שורש שלישי Y, ועוד שורש שלישי Y בריבוע, זה בדיוק נותן לנו את הנוסחה המתאימה של הכפל מקוצר, שוב ראינו שבוע שעבר, נזכרנו כמובן גם עכשיו בלוח אמצעי. יש לי פה את הגבול, N שואף לאינסוף של כל הזוועה הזאת, הופכת לזה פשוט, ל-X פחות Y. יש לנו N בריבוע ועוד 1, מינוס N בריבוע חלקי T, וזה בעצם 1 חלקי T, כי N בריבוע ו-N בריבוע מבטלים זה את זה. עכשיו ה-T שלנו הולך לאינסוף. עם כל הכבוד מאוד מרשים, גם השורשים וזה, אבל N שואף לאינסוף. יש פה פולינום כזה עם שורשים, אנחנו יודעים שהוא שואף לאינסוף, ולכן אמרנו 1 חלקי משהו ששואף לאינסוף, והתחלנו היום לדבר, ועד השעה הראשונה, לא הולך ל-0, כי T הולך לאינסוף. סך הכל, אחרי כל הפערם, הגבול שלנו 0 שוב, השימוש פה הוא מאוד דומה לכפל בצמוד, אני אכפיל וחלק בביטוי שייתן לי, לפי הכפל המקוצר, משהו שנפטר מהשורשים. אבל זה מסריך, אתה נגיד השורש שלישי. אתה לא עובד גם נראה לי פלוס מה זה, היינו עושים עם A פלוס B? שוב, אם יש לנו פלוס, אז אנחנו פחות דואגים מה... ממה יוצא הגבול, כמו שראינו גם מקודם, פשוט החלק בחזקה הגבוהה די ישר, אם יש כזאת. ואם לא, אז כמו ב-T, אני אומר ישר שהוא הולך לאינסוף. הבא היא בהפרש, כי גם זה וגם זה גדלים והולכים, השאלה היא, ההפרש ביניהם איך הוא מתנהג? זו שאלה שמשנות על הישר. כשיש הפרש, כמו שגורשנו בשלוש, הפרש עם שורש שלישי, גם בכיף זאת אומרת, הפרש עם שורש, אז אני אחפש את המכפלה הזאת. כאילו יוצא לאינסוף פחות לאינסוף, ואז אין לו מוגדר? אינטואיטיבית, שני הסדרות שואפות לאינסוף, יש בין הפרש, אני לא יודע איך דבר כזה מתנהג באופן גורף, כל מקרה לגופו. אבל איך הגעת על איזה שטי של טנסוף? אז שוב, אותם השיקולים שקרנו מקודם, יש לי ביטויים שאני יודע שזה מעריך שלם, מעריך שלם, מעריך שלם, זה שמוכים לאינסוף, כמו שאמרנו בהתחלה היום. לא צריך להסביר את זה יותר מפני. אלעד אמר לך. כן. איזה שאלות נוספות חברים? אוקיי, אני רוצה להמשיך עם הטכניקות, שוב מבחינתי הדחופה לפחות דחופה כמה שאנחנו משפטים מספיקים. יש את המשפט, שוב, הדברים נאמרו בהרצאה, מה שנקרא קרא לסנדוויץ', אבל אני רוצה אולי לפני כן לדבר בנפרד על איזשהו מקרה פרטי שלו. אני קורא לזה אפיסה כפול חסומה, טוב שנייה אני ארשום את הדברים. זה ארבע, עכשיו זה כאילו ארבע א' ב', אני עושה ארבע, ואז אני עושה חמש, בסדר? אני קורא לזה אפיסה כפול חסומה. כשאתם רואים אפסה ומצווה כל אחד שנורם לו. הסדרה נקראת אפיסה עם הגבול של הוואפס. אפסה. למשל, הסדרה בסעיף הקודם. איך אתה כאלה כמובן? אבל איך אתה רוצה להיבחן הזמן אמת, זה כזה חמוד. אז זה תרנפק לאפס, ולכן היא אפסה, או אפיסה, נחלטתי. עכשיו, סדרה זה דבר אחד, זה אפיסה. מה זה חסומה? זה גם אינטואיטיבי, בואו נרשום על זה שום דברים. נאמרו בהרצאה. סדרה נקראת חסומה,
אומרים את ההפטרה חיינת. נקראת חסומה, אם קיימים, איזה שהם שני מספרים. A ו-B, כך שלכל N, סדרה תמיד יותר גדולה מ-A ותמיד יותר קטנה מ-B, אמר קטנה, משהו קטן שווה, כמובן נאמר מבחינתי. הדוגמאות הקלאסיות זה קוסינוס וסינוס. לאורך הסמסטר כבר עוד שבועיים נראה אולי אפשר להצביע על דוגמאות נוספות. סינוס של איזשהו משהו, לא אכפת לי מה, סינוס של T, קוסינוס של T, מינוס אחד בחזקת N, גם דוגמה שאוהבים מדי פעם לנטל, שזה פעם פלוס פעם מינוס, פעם פלוס פעם מינוס, אבל זה פעם לא מתכנס לאנשהו, זה סדרה חסומה. חשוב להדגיש, סינוס, לא משנה מה יש בפנים, חסומה. בסדר? ואם ואז כבר, כל אלו גם חסומות עם אותם מה שנקרא חסמים, קטן שווה מאחד, גדול שווה ממינוס אחד, לא משנה. מה יש בתוך סינוס, לא סינוס, הן חסומות, למשל, גם משהו שנראה מופרע או לא מופרע, אם יש לכם קוסינוס של n בחזקת n עצרת, עדיין חסומה. אם אני עכשיו אגיש את הקוסינוס ומבחוץ אני אכפיל אותו ב-n בריבוע, אני אשים אותו במכנה, משהו אחר. אבל, אם יש לי קוסינוס של משהו, לא משנה כמה מסריח נראה משהו, היא חסומה. כנ"ל לגבי סינוס. מה אומר המשפט שבכותרת? הדבר הבא, יש לנו סדרה אחת שהיא אפיסה, סדרה שנייה שהיא חסומה, וכפלתם אותן זו בזו, אפיסה כפול חסומה, גם המכפלה היא סדרה ששואפת לאפס. כעת, ניסוח פורמלי, אבל עם המונחים שהגדרתי עכשיו, אם AN אפיסה ו-BN חסומה, לוקח בי כי אין כאילו תפס לי את אחת, שוב, זה לא מינוס אחד, כמו תמיד זה בעד העין מכף, אין אפס על בי אין חסומה, אז המכפלה ANBN גם אפיסה, אפיסה כפול חסומה זה אפיסה, ולכן אם אני רוצה להראות שסדרה כזאת שולטת להם, אז אני צריך להסביר למה היא מכפלה של אפיסה וחסומה, לא כל סדרה ששואפת לאפס היא כזאת, לפחות לא ברמה שעוזרת לנו, כמו למשל זאת, היא לא רק מכפלה, עוד לא בעין, אבל אם אני רואה גבול שמעורבת בו במכפלה אחת מהפונקציות החסומות, סינוס, קוסינוס, מינוס אחד בחזקה, אני אשקול בחיוב להסביר למה שאר המכפלה, חוץ מהפונקציה שלי, שואפת לאפס, ואז המשפט הזה רלוונטי, כלומר עכשיו אני רוצה במשפט גם על הלוח לרשום באילו סוגים של סדרות אני אחשוב על המשפט הזה. אז אם אנחנו רואים, אם בסדרה שלנו היא מכפלה של ביטויים שאחד מהם הוא סינוס או קוסינוס, ננסה להשתמש במשפט הזה. יש לו משפט, נסביר למה שאר הביטוי שואף לאפס ואז אפיסה כפול חסומה והוא יהיה לאפס. זה לא אומר שכל גבול עם סינוס שבעולם זה גבול כזה, ממש לא. נאום מכפלה, ננסה לעשות את זה. נסביר למה שאר הביטוי בלי הטריגו חסומה של מינוס אחד בחזקת וכל אלה וכן הלאה שואף לאפס, עושה תרגיל, תרגיל ממבחן, אבל לפני כן אולי בצבע רק נסבר את האוזן עם דוגמה, דוגמה פשוטה, מספר שאתם אוהבים? חמש. מספר שאתם לא אוהבים? הסינוס של n בשלישית, נכון זה בין פה, יקרו את המקום? סינוס של n בשלישית חלקי 7n בחמישית, אני יכול לחשוב עליו כעל 1 חלקי 7n בחמישית כפול סינוס n בשלישית, ואז זאתי
שואפת לאפס, יעני הפיסה, זאת היא חסומה, ולכן זה שואף לאפס. כמובן שפוגעים בזמן מת, מי יצא יותר טריקים, בדגש עליי להסביר למה זה הפיסה, כי חסומה אני יודע אוטומטית, אבל בגדול, אם אני רואה בגבול עם סינוס או משהו כזה, אני אשקול בחיוב לחפש את המשפט הזה, זה לא מאשור אותם, כל גבול עם סינוס בעולם איתם איזה דרך כזה, אבל, הטכניקות שלנו, מזהה סוג של סדרה, מנסה להפעיל עליה את מה שאני חושב שהכי יתאים לה, וזה מה שכדאי להתחיל לחשוב עליו. אז אתכם, כמובן כן, בואו נעשה תרגיל מכאן. אז זה מועד א' של אותו, אותה השנה. תרגיל. זה תשפ"ב, סמסטר א', מועד א'. חשבו את הגבול, n שואף לאינסוף, שורש n בריבוע ועוד 10. אפשר שאלה? כן, משה. רשמת מטלה של מגדיל שאחד מהם הוא הסינוס הקוסינוס. כן. הכוונה כשיש אחד מהם שהוא אפס, זה מה שמעניין. לא, לא, לא. מה יתרגר אותי לחשוב על השיטה הזאת? הרי לראות בשלוף שמה הוא שואף לאפס זה לא מובן מאליו. ידענו מלכת איך זה שואף לאפס? לא. אני יודע מה מובן מאליו, שאני רואה קוסינוס וסינוס, אני יודע שהם חסומים. לכן בשטח, בגבול הזה, אני מסתכל עליו, אני ארשום אותו שנייה במלואו, סינוס של 2 בחזקת whatever, אני לא יודע בשלוף שזה הולך או לא הולך לאפס, אני יודע בשלוף שזה פונקציה חסומה. ולכן זה מה שאני מחפש, אם אני רוצה לשקול בחיוב את השיטה הזאת, אני אסתכל האם בגבול שלי מדובר על מכפלה, שאחד מהגורמים שלה הוא סינוס או קוסינוס. זה מה שקורה פה. יש לי מכפלה, ואחד המוכפלים זה סינוס הקוסינוס. מה זה אומר לך שאני שואף אפס? שכל המכפלה, הגבול שאני רוצה לחשב, הוא אפס. זה מה שהמשפט אומר. הפיסה כפול חסומה זה גם הפיסה. כן, אבל מאיפה אתה יודע שיש לך אין פיסה? אני לא, זה מה שאני רוצה לשאול. אני מזהה את הגבול שיש בו סינוס, ולכן אני אנסה להשתמש במשפט. אני לא יכול להבטיח תוצאות, כל עוד ניסיתי, נכון? אחרי כמו שאני מדגיש עוד פעם, זה לא שכל גבול תדעו לפתור ישר אחרי התרגול, ממש לא. אבל אנחנו פורסים פה את השיטות, ותהיינה עוד בשבוע הבא, ויתן גבול בזמן אמת, מה אתם צריכים לצפות מעצמכם, מה אנחנו מצפים מכם, זה לדעת להפעיל את השיטות עד שאני אפעיל אותו. עושים את האינטואיציה, או להעביר את כולם כל פעם, אין לנו זמן ריצה כזה גדול במבחן. איזה שיטה אמורה להתאים לגבול? ונגיד עוד פעם, יש לי במכפלה סינוס או קוסינוס, אני אחשוב במבט ראשון על השיטה הזאת. כמו שהדברנו, דורשת מאיתנו בפועל להסביר למה מה שנשאר מהביטוי שואף לאפס. אני חושב את זה בפיצרון. רואים מה שבתוך הסינוס מרשים מאוד, איזה 2 בחזקת. תכלס אמרנו זכרת, הסינוס בפועל חסום. ולכן, אם נסביר, לא רוצה את המילה להסביר, אם נראה ש... לא רוצים להפסקה, אבל לא עכשיו. אם נראה ששורש n בריבוע ועוד 10 פחות n שואף לאפס, נוכל להסיק שגם הגבול כולו במרכאות, מה שרוצים לחשב, נשאר כבר את המשך המשפט פה, הוא אפס לפי המשפט של הפיסה כפול חסומה. אפשר להגיד להם, אוטומטית שהיא חסומה או שצריך להוכיח שסינוס זה חסומה? איך תוכיחים? לא יודעת. אז תגידי אוטומטית. גבול כולו הוא אפס לפי הפיסה כפול חסומה. אז אם כן, בואו אשכרה ניגש למלאכה, אבל המלאכה פה ידי חרטה, שפה שורש, דברים שעשינו עוד בשעה הקודמת, לפני שהתקלנו בשעות המבחנים. אז אם יש לי שורש n בריבוע ועוד 10 פחות n, אני אכפיל ואחלק בצמוד, נכון? שורש n בריבוע ועוד 10 פחות n, הרי זה הפרש ויש בו שורש, שורש n בריבוע ועוד 10 ועוד n, חלקי, אה,
צמוד שבו כפלנו, כמו שאמרנו, אם יש לי שם משהו שהוא לא שורש, אני אעשה לסלטר לאח כדי לראות איך כפל מקוצר בא ידי ביטוי, איך יש לי כאן את שורש n בריבוע ועוד 10 בריבוע, מינוס n בריבוע. לדע, במקרה הזה הייתי יכול פשוט לחלק את הביטוי ב-n? שוב, אני לא כך יודע... איך זה היה עוזר? כי לחלק בין זה יכול לשנות את הגבול. אם אני מחלק את חייב להכפיל, נכון? לא, כי כאילו אין לך חזקה גבוהה ביותר, לא? אבל שוב, אין לי פה מנה. כמו שהתחלנו בהתחלה היום, מה שהסיפור של החלקים בחזקה גבוהה זה רק יש לי מנה. יש לי מונה ומכנה. ואין לי פה כזה. מה שנותן לי מונה ומכנה זה הכפל בצמוד, אם אתם חייב לחלק לי. השורש ובריבוע מבטלים זה את זה. ואז גם ה-10 נשאר לפלטה, אבל ה-n בריבוע מבטלים זה את זה במונה. n בריבוע ועוד 10 ועוד n. ויש לנו פה את הגבול. n שואף לאינסוף של 10 חלקי. לא, אין צורך. אם כבר אני מגיע לכאן, זה השלב האחרון. אני יודע שלמטה שואף לאינסוף, שוב, כמו ששקלנו בתרגיל קודם ועוד בהתחלה היום, ולמעלה זה מספר, כמו שרשמנו בלוח הראשון שרשמנו משם מימין, למטה, מספר חלקי משהו שואף לאינסוף, אנחנו יודעים שזה 0, אם מישהו ממש מתעקש, E, נוסיף בעוד חצי משפטון, שורש, n בריבוע ועוד 10 ועוד n, שואף לאינסוף, סך הכל, הסברנו כבר פה, בשתיים, שלוש שורות, אין מה להסביר פעם נוספת, רק לרשום שהגבול שלנו 0. סך הכל, באמת, הגבול שאנו רצינו לחשב, יעני שורש n בריבוע ועוד 10 פחות n, כפול סינוס של 2 בחזקת n בריבוע פחות n, שווה 0. שאלות על הדוגמה שעשינו פה, חנני. אוקיי, אז בואו נצא להפסקה. רגע 10 דקות נטו. נחזור. עכשיו בואו נתניקה מספר 5. לא יודע כמה כפועל ונספיק מהאפסילון, אבל שוב. אתה רוצה שנצליח במבחנים, זה לא כל כך מוקד שלי. שאלות זה נוספים. אני לא יודע איך פה מזגן, אני חושב על חור, אבל נחזיק. טוב, אז זה יהיה 5 במספור שלי. זה קלאס סנדוויץ'. תכלס, מה שרשמנו ב-4 זה מקרה פרטי של קלאס סנדוויץ', שהוא יותר כולל, אבל אני ארשום מה הוא אומר, ואז אני אגיד איפה בפועל, חוץ מגמר, מה שרשמנו ב-4 בנפרד להפיסה הכפולה החסומה, איפה זה יכול או עלול לבוא לידי ביטוי? אני חושב שזה בעיה לדברים, אבל פה מה ששואלים אותנו גם בדק וגם הלאה לא יהיה מגוון במיוחד. מזכירה לסנדוויץ', אם יש לנו 3 סדרות, שיש לנו כמו שם תהיה, כן. ינה, מברס כבר. ינה זה תמיד טוב. ינה זה מצוין. ינה, בין, סיין. 3 סדרות שמקיימות את התנאים הבאים. AN שואפת לאיזשהו גבול L, CN שואפת לאיזשהו גבול L, אותו הגבול ואותו L, ואחר משלב מסוים, כלומר זה לא חייב לקרות אחר מ-N שווה 1, באמת איזשהו זה מתחיל לקרות, זה לא מפסיק, ה-BN שלנו נמצאת בין AN לבין CN, אזי גם BN שואפת ל-L.
שזה נקרא משפט הסמיק, זה מאוד הגיוני. הרי BN תמיד נמצאת בין AN ל-CN, תחשבו על AN ו-CN כעל הפרוסות, ועל BN כעל הממרח. לאן שהולכות הפרוסות? אם הפרוסות הולכות לאותו מקום, הבאתם עם סנדוויץ'? בשביל יום סנדוויץ'? מה יש בסנדוויץ'? אבוקדו. שתי הפרוסות באו ל-HAT. לאיפה בא אבוקדו? אין מנוס. אם שתי הפרוסות הולכות לאותו מקום, גם מה שבפנים ילך לאותו מקום. אם גם AN הקטנה, הפרוסה למטה, וגם CN הגדולה למעלה, הולכות לאותו L, גם ה-BN חייבת להיות L. זה כאילו שלושה דברים. וגם זה וגם זה, ילכו ל-L, וגם שה-BN יהיה בתוכם. מה זה אומר בפועל ברמה הטכנית? זה אומר שאם אני רוצה להוכיח שסדרה מסוימת שואפת ל-L, אני יכול לעשות זה באופן הבא. למצוא סדרה AN שהיא קטנה יותר, וסדרה BN שהיא גדולה יותר, CN, סליחה, שהיא גדולה יותר, ושתיהן שואפות לגבול, אותו גבול. שוב, זה שאחת הולכת לשתיים, השנה לשלוש לא עוזר. צריך ששתיהן תלכנה לאותו גבול, ואז גם הסדרה שבתווך תלך לאותו הגבול בדיוק. אפשר לצליח מגוון דברים שבהם משתמשים מכלל הסמי, שאני רוצה להצטמצם אל הדברים כפי שהם מופיעים בדפים, ונעשה אחד מהדפים ואחד ממבחן. והדברים הם כדלקמן. בסדר, אז בפועל נשתמש בכלל הסנדוויץ' בגבולות מהצורה הבאה, אני ארשום בעברית ואז כמובן אמפיש למה אני מדבר. גבולות מהצורה הבאה, שורש אני, זה לא חץ, זה אות אן, שורש אני של סכום שחלק מהגורמים שלו הם ביטויים מעריכיים. וואט? אז למשל, בואו נרשום דוגמה 2 או 3 לאיך יראה גבול שאני אנסה להשתמש בו בסנדוויץ', אני גם אסביר לאט בזהירות איך אני משתמש בו בסנדוויץ', איך אני מוצא סדרה גדולה יותר וסדרה קטנה יותר ששואפות לאותו גבול. אז סתם של הדוגמה, יש פה איזה שני דברים להדרס. אני בסדר? שורש אני צריך לראות דוגמה כדי להבין לא דובר את זה דוד שלושים פעם לכן זה קשה אני מפריד אם הרבה פעמים עושים משפט הזה לכן זה קשה, אם זה הקל אז היו רשמים, היה רשמה רשום אני אעשה את זה צריך לראות את הדוגמאות לאט לאט בזהות ולהתחיל. אז יש פה, זה נראה לי משהו, שתי הדוגמאות שמופיעות בדף פחות או יותר. אבל שימו לב, אמרתי שלפחות אחד מהם, שחלק מהגורמים שלנו הם מעריכים. פה בשתי הסדרות שרשמתי, כל הגורמים מעריכים. 3 בחזקת N, 4 בחזקת N, 2 בחזקת N. יש פה דוגמה ממבחן, שבה זה לא בדיוק המצב, נקרא הכינות עם הראש, ואותה נעשה ונעשה אחת מהאלה. זה תף שיניים ת' 4 שנים מסתרה לב, יותר מ-4 שנים לא, אבל שזה מתי זה? 26 לשני, קצת יותר מ-4 שנים 4 שנים ו-3 ימים או הגבול אין שואף לאינסוף שורש אני של אולי טיפה אני מהווה את המספרים 3 בחזקת 2 ועוד 7 בחזקת N ועוד N חלקי המספר שאתם אוהבים? תשע. אמרתי תשע. שתיים. אפשר גם לשים כאילו שני N פה, משהו כזה. בסדר, לא, אפשר לעשות גם כל מיני דברים כאלה. אבל זה כאילו דוגמה, או פחות או יותר, אולי טיפה שינית על איזשהו מבחן. אז ככה זה נראה, יש לי שורש N, ובתוך יש לי איזשהו סכום, חלק מהגורמים שאולי בלי N, לא שלנו, אבל שלא, הם מעריכים. בואו, חלק, בואו, הדוגמה השלישית באמת זה רק חלק, לא הכל. ופה זה הכל. לפני שאני אסביר איך אני מוצא סדרה קטנה, סדרה גדולה ושתיהן שופעות לאותו מקום, אני כן רוצה לומר פה אינטואיטיבית מה יוצא, לפני שעתיים אמרנו בעל פה על גבול של מנה, אינטואיטיבית מה יוצא, אני מקווה שזה, לא רשמתי כי זה היה פחות דחוף, פה יצא צועצת, פה אני רוצה להסביר אינטואיטיבית.
מה אמור לצאת, לסמן את המטרה, ואז נראה את החיצים. האינטואיטיבית, הגבול הוא הבסיס הגדול. למשל, הגבול של הסדרה שורש n של 3 בחזקת n ועוד 4 בחזקת n, מי הבסיס הגדול פה? 4? אז יוצא 4? הגבול של 2 בחזקת n ועוד מינוס בחזקת n ועוד 7 בחזקת n, מי הבסיס הגדול פה? יותר גדול, 2 מינוס 1 או 7? 7 7? בגבול יהיה 7 שוב, זה מה שאמור לצאת, אני רוצה להסביר איך מגיעים לשם וגם מבחן יש עוד תשובות יפות בגבול השלישי, עם כל הכבוד ל-3 בחזקה 2, זה בעצם 9 וה-N חלקי היו מאוד מרשים, אבל בכלל לא מעריך, הוא לא שף לכלום הגבול יהיה 9 אבל איך מראים את זה, שוב, עם כלל הסנדוויץ' אפשר לחשוב, אולי גם אחרי שאני אעשה דוגמה או 2 אני אסביר אולי אחרת, איך אפשר לעשות את זה בלי סנדוויץ' אבל דרך הזאת של הסנדוויץ' עובדת במיוחד בסיטואציונס יותר מוזרות כמו שיש כאן רגע אוקיי, כתבנו 2 למעלה, מה קשור ה-O נקודות ה-2? לא, עכשיו אני מבין, זה או זה, זה לא דוגמאות ושוב, המטרה היא למצוא סדרה קטנה יותר וסדרה גדולה יותר ששתיהן שואפות לאותו המקום. אז אני רושם כמובן בעברית, זו השפה שבה אני מלמד את השיעור. איך עושים את זה? אז יהיה תיאור כללי. צריך לראות מה צריך לראות, דוגמאות, ולהתחיל לעשות את הכבוד להבין, להצליח, לתקור את הפרגלים בעצמנו, לאט ובזהירות. אז איך נמצא סדרה קטנה וגדולה יותר שואפות לאותו מקום? נגיד שורש 2 מחזקת n, זה... אז כן, לאט לאט, מה שאני שומע. איך נמצא סדרות קטנה יותר וגדולה יותר ששואפות לאותו הגבול, ושוב אני יודע מי זה הגבול, זה הבסיס הגדול. אז כמו שאמרו יפה, אם הבנתי נכון, בשביל סדרה קטנה יותר נעיף את כל המחוברים חוץ מאת החזקה הגדולה, את הבסיס הגדול פשוט זה תיאור כללי, צריך לראות דוגמה בפועל כדי להבין מה קורה בשביל סדרה גדולה יותר אנחנו נהפוך את כל המחוברים לחזקה הגדולה שוב, תראו כללי, צריך לראות דוגמאות, אנחנו נעשה 2 כמו שאמרתי כדי שנראה איך הדברים באים בידי ביטוי אבל זה הפן הטכני מה אני עושה לסוף תרגיל אנחנו צריכים גם פה, כמו שהערנו מקודם על המעריכית ועל הפולינום, צריכים להגיד גם איזשהו משפט או שניים תכלסים של מה אני יודע מתמטית כדי להגיע אל הנקודה הזו, כבר מעבר לסנדוויץ' עצמו. אז כמו כן, כדאי לזכור את הדברים הבאים. אם אתם עושים שורש n של n, זה שואף לאחד. כלומר, הסדרה שהיא שורש, בואו נעצור אחד, נגיד שורש 2, שורש שלישי של 3, שורש רביעי של 4, וכן הלאה, תעשו לזה גבול, עשו מחשבה על שורש מיליון של מיליון, תראו שזה קרוב מאוד לאחד, ואם יש לכם מספר חיובי, איך נקרא למספר, צריך איזה אות, איזה אות אתם אוהבים? B. אם B גדול מ-0, אז השורש ה-N-E שלו גם שואף לאחד. למשל, שורש 5, שורש שלישי של 5, שורש רביעי של 5, שורש מיליון של 5, זה גם מאוד מתקרב לאחד.
סקול, זה הסיום שלי למבוא, עכשיו נוכל לגשת אל מלאכת פתרון התרגלים בפועל, ואחרי שנעשה שתי דוגמאות, נראה איך אנחנו נוגמים ביחד שעון, אולי אני אעיר על דרך אחרת לעשות את זה, ואני רוצה לדבר על חישוב כזה גבול שיש בו סכום, כל שזה מה נספיק, נראה. אז תרגל, תשבו את הגבולות הבאים, א', גבול שורש n של 3 בחזקת n ועוד 4 בחזקת n. זה מה שרשמתי פה. איך אני מוצא סדרה קטנה יותר וסדרה גדולה יותר שואפות לאותו מקום, שוב בונים של המקום הזה 4. שרשמנו זה הבסיס הגדול. זה מה שעושה סדרה קטנה יותר. כן, אז מצד אחד אני עושה בצבע אחר, כאילו קטנה יותר. מצד אחד, אם אני עושה מה שאמרתי, כלומר להעיף את כל המחוברים חוץ מאת החזקה הגדולה, יש פה את כל המחוברים, זה רק השלוש, אני מעיף אותו, ואני נשאר עם שורש שני של 4 חזקת n, שזה 4. סליחה, פה זה גדול שווה. אם אני רוצה גדולה יותר, אז אני הופך את כל המחוברים אמרנו בחזקת n, זאת החזקה הגדולה. אז מה שרשמתי שם למעלה, אני הופך את כל המחוברים לחזקה הגדולה, אז אני מגדיל את הביטוי. יש לי פה 4 בחזקת n ועוד 4 בחזקת n. אני יכול לרשום 2 כפול 4 בחזקת n. הרבה חוקי חזקות ושורשים מאפשרים לי לרשום שורש 2, שורש n של 2 כפול 4. כלומר, זה כאילו מצד שני. זה הפתרון עצמו השחור, פה אני מגיד שזה בעצם הקטנה ובעצם הגדולה, בצבע. כלומר, מה קיבלנו? השורש n של 3 בחזקת n פלוס 4 בחזקת n, מצד אחד הוא לפחות 4, ומצד שני הוא קטן שווה משורש n של 2 כפול 4. ושוב, בשורה העליונה, הורדתי מחובר, יש לי פחות דברים, זה נהיה קטן יותר. בשורה האמצעית, הגדלתי את המחובר משלוש לארבע, אז הכל נהיה גדול. זה אשכרה, קטן וגדול יותר. מה זה? אפשר להגיד גדולה יותר ולא להוריד את השורש? לא, אם אני אוריד את השורש, אני אשאף לאינסוף. ראש חזקת אין שאף לאינסוף, רשמנו היום בשירה הראשונה, אבל זה בפועל לא שואף לאינסוף. פועל זה הולך לארבע או לשבע או למחנה הזה. אז שוב, כמו שאמרתי, להקטין ולהגדיל, אני עושה באופנים כפי שרשמתי פה. עכשיו, צד שמאל זה 4, זה תמיד 4, סדרה קבועה אם בא לכם להיות פורמליים. צד ימין נוגע בנקודה שרשמנו פה. שורש שני של מספר שואף ל-1. כעת, ארבע שואף ל-4, סדרה קבועה. קבוע, בנוסף גם אני רושם. ובנוסף לכך, שורש שני של 2 כפול 4 שואף ל-1 כפול 4 שזה 4, שוב שורש שני שואף ל-1 עצמך מה שהערנו פה בבית, אפשר לומר את זה ישר, יודעים שורש שני של מספר שואף ל-1 וזה אומר שגם הסדרה הגדולה יותר וגם הקטנה יותר שואפות לאותו הגבול וזה 4, לפי סנדוויץ' גם הסדרה שלנו שואפת ל-4. אז שתי הסדרות 4
ושתיים, שור השני של שתיים, כפול ארבע. שור הפוך לארבע, ולכן, מסנדוויץ' גם הסדרה שלנו נקבע לכם, בסדר, האמצעי תורפת לארבע. זה שוב, עוד בכחול פה רשמתי אינטואיטיבית מה אמור לצאת, אבל זה נימוק הפורמלי שאמרתי, למרות שהשעון נראה לי נגדנו, אפשר אולי להעיר על דרך אחרת ברמה הטכנית, פחות דומה, אבל לא זהה לעשות את זה. בואו נסתפק הרגע בסנדוויץ', ושוב אני רוצה לעשות דוגמה נוספת, הדוגמה הזאת פחות או יותר, אני נקחה ממיוחד, הבאתי להכן לגבות המספר של המכנה וזה, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זו רוח הדברים, מה שנקרא. לא, אני אעתיק בדיוק של המיוחד שלי. אז מי שיחפש, אה, זה לא זה. למה החלפת אותו כאילו? עכשיו אתם עשינו פה חברים. בואו נעשה גם את האמצעי שוב, עכשיו המספרים פה אני רואה עם טיפה שונים, בואו נעשה אותם גם, זה כמובן מאוד דומה. זה יהיה ב'. אז ב' זה במיוחד של כך שאלה עם ב' שסמס של א' אז זה רשום לי מועד א' גרסה אחד שאני גרשם את זה נקרא למה זה גרסה זה א' אחד והגבול הוא כדלקמן שורש כמו שלכם שני n יכול להיות גם פה שני n זה מאוד לא משנה 3 בחזקת n ועוד 7 בחזקת 2n ועוד n חלקי n ועוד 1. הסיפור של הגרסה זה לפני 3 שנים שינו במבנה והסדר וסילבוסים וכן הלאה של קורסי המתמטיקה של מדעי המחשב ועד תשע"ט, מה שחשוב לנו עכשיו זה שהאינפי אחד היה נלמד ביחד עם המהנדסים, המהנדסים עושים את זה בסמסטר א', אתם עושים עכשיו בסמסטר ב', חוץ ממי שמצטרף סמסטר אביב במהנדסים, אני לא יודע איזה סמסטר ב', ופעם זה היה הכל בסמסטר א', גם ערב, גם בוקר, חוץ מהאביב, היו עושים אינפי אחד בסמסטר א', אז זה המון סטודנטים, כזה אפילו עוד רוצה לנסוע, אבל לפחות רשומים, מספר ארבע ספרתי, שנה א', גם הנדסה, גם מדעי המחשב, גם ערב, גם בוקר, ואז לא היה מקום לכולם באותו זמן, אז היו עושים חלק נבחנו בבוקר וחלקו בערב, זה היה אותו מועד, אבל נקבלו עם שתי גרסאות, החליפו מספרים, משהו כזה. זה שמי שמי שחפש כמבחנים ב-CSNR, פה גרסה, גרסה, שיודע למה הכוונה, שיעור בהיסטוריה. עכשיו, אני יודע מה אמור לצאת, שבע. שוב, נעם השבע בחזקת שני N, אבל גם השורש הוא בחזקת שני N, אם מישהו ממש מפריע שפה זה 2 ופה זה N, אז אפשר במקום לחשוב את זה כעל 3 בחזקת N, לחשוב על זה כעל שורש 3 בחזקת שני n או משהו כזה שחוקי החזקות יסתדרו לנו, אבל שוב, אני עושה את אותו המהלך קטנה יותר וגדולה יותר, שימו לב שאני עושה אותו, נכון? אז... אפשר בדף השנייה? מה זה? אפשר בדף השנייה? לא, פה זה פחות יסתדר כמו שאני אומר, גם אמרתי את זה היום הזמננו פה קצור אני עושה את הדרכים היעילות ביותר לפתרון התרגיל ופה גם בדרך השנייה הייתה עושה בעיות קצת יותר מה שאולי הייתה עושה בגבול היותר פשוט כשהוא רשום שם ולכן אני מסתפק בדרך הזו עשו כמוני, תקבלו 100 איך עוד עשו אחוזים בהייטק, זה פחות או יותר מה זה התכנון מצד אחד אני רוצה למצוא משהו קטן יותר כמו שאמרנו זה להעיף את כל הביטויים שהם קטנים יותר מהחזקה הגדולה, כלומר להותיר אותנו
עם 7 בחזקה 2n. משהו, השיקול פה הוא די ברור, אני מוריד מחוברים, הביטוי שלי הוא בסך הכל יותר קטן, גם זה בסך הכל זה מספר בין 0 ל-1, נכון? כי המחנה גדול מהמונה, זאת תמיד שבר קטן מ-1. יש לנו כאן שורש 2n של 7 בחזקה 2n, שזה פשוט 7. מצד שני, גם פה להגדיל את הביטוי, זה לא ייתן לי משהו אחר ממה שאני יכול לעשות. יש כאן שורש 2n של 3 בחזקת n, ועוד 7 בחזקת 2n, ועוד n חלקי n ועוד 1. אם אני הופך את כולם להיות 7 בחזקת 2n, הביטוי בהחלט גדל. שוב, 3 בחזקת n די ברור, אבל גם זה אפילו יותר ברור, כי זה מספר שקטן מ-1. המכנה תמיד גדול מהמונה, תמיד במרכאות אינטואיטיבית שבר, אז תמיד, אם אני רשום 7 בחזקת, זה יותר גדול ממנו. ופה יש לי 3 פעמים 7 בחזקת 2n, וזה עוד פעם, כנס לי פה, בואו נראה את שורה ומתפוצן על שורות. שורש 2n של 3 כפול 7, כלומר, שורש 2n של 3 בחזקת n, ועוד 7 בחזקת 2n, ועוד n חלקי n ועוד 1, מצד אחד קטן יותר משורש 2n של 3 כפול 7, מצד שני גדול יותר פשוט מ-7. כמו שאתם רואים, עשינו מרצות רגילים, אבל דברים חוזרים על עצמם, במובן הזה שהביטוי יישאר בין מספר לבין איזה שורש n כזה כפול מספר, ואנחנו יודעים לאן החמודיזם הולכים. אני מעט אקצר בלשוני, שוב, כדאי צריך לשאול דברים כאלה. עכשיו אם זה פה, בואו נרשום דברים דומים יותר בקצרה כאן. זה הולך ל-7, וזה הולך ל-1 כפול 7, שבו כמה הופיע זה גם 7. לכן, לפי סנדוויץ', גם הגבול שלנו הוא 7. בול אין שואף לנסוף שורש 2n של 3 בחזקת n ועוד 7 בחזקת 2n ועוד n חלקי n ועוד 1 זה 7. שאלות על הדברים שעשינו פה חברים, זה שהוא במבחן, דבר שלישי שאנחנו עושים היום, קצת תרגול, דבר באמת אם מישהו היה. אני רוצה לדבר אז על טכניקה נוספת שהיא, אני לא רוצה להבטיח דברים יחסית שולית, אבל יש לי פה דוגמה שמצאתי שזה הופיע במבחן, זה גם עכשיו הופיע בדף, שלחנו גם כמה שעות כזה מהקבוצה על החישוב גבולות עם סכומים הנסיך, חשבוני, אז בואו נעשה דבר או שניים כאלה ונראה איך אנחנו עומדים ביחס לשעון. אז זה יש 6 מבחינתי, בסדר? גבול עם סכום חשבוני סלאש הנדסי. אז בעיקרון סדרה חשבונית זו סדרה שהפרש בין האיברים בקבוע, עבודות לחיים טובים, למשל 1, 5, 9, 13 זו סדרה שמתחילה ב-1 והפרש הוא 4 או משהו בסגנון. אז מה זה סכום חשבוני? סכום שבו ההפרש בין כל שני מחוברים העוקבים
הוא קבוע. למשל, מה אמרת? זה 5 ועוד 9 ועוד 13 ועוד 17, בסדר, משהו כזה. ההפרש בו בין כל שני מחוברים הוא 4. נוסחה לסכום תלת חשבונית. אפשר להציג כמה כאלו, היה בספר הרבה מאוד. אני בכוונה לא יודע אם בא לי לרשום את המילה סכום סדרה, כי אצלנו הסדרה זה משהו אינסופי. ופה כאן מדבר על משהו סופי, נכון? כמו שבבית ספר אמור להגיד, אז בואו אני גם פה בכותרת וגם כאן וגם פה אני ארשום פעם פי סכום חשבוני, ולא סכום של סדרה חשבונית, למרות שזה סתם עניין של מלט, זה לא קריטי. סכום חשבוני ניתן לחשב כך. A1 ועוד A2, בלה בלה בלה. ו-N, אז בוא נעשה גם X ולא A, כאילו A זה הסימון לסדרה שלנו הכללית. אז X1 פלוס X2 עד איזשהו XN. שוב, אפשר לחשוב כמה דרכים לעשות את זה. בעיקרון לוקחים את מספר המחוברים, שזה N, ומכפילים בממוצע של האיבר הראשון והאחרון. עם הסיפור הידוע על גאוס וזה, אני ארשום פה את זה מספר האיברים. והחמודי השני, ממוצע של ראשון ואחרון. בואו נעשה כבר את הרגיל לזה, ואז נוכל לגשת למלאכה סכום הנדסי וגם עליו נעשה את הרגיל. אז זה גם תרגיל במבחן, נקרא הכינות עם הראש, כדי הפסיקה, גם הפסיקה אני עובד, כל הכבוד לי. זה מהגרסה השנייה של אותה שנה, זה כאילו תשע נעית א' שתיים. תשעים ואני פק, סמסטר א', גרסה א', מועד א', גרסה 2. חשבו את הגבול הבא, מי מיתן שואף לאינסוף, 1 ועוד 2, בלה בלה בלה, 3 נקודות ועוד N, חלקי N בריבוע. ואני מזהה שבמונה, יש לי את הסיטואציה הבאה. סכום של סדרה חשבונית, גם הכי פשוט שיש, מתחיל ב-1, מגיע ל-N, 1 ועוד 2 ולא בבא, עד ל-N, ולכן אנחנו זוכרים מה אמור לצאת, רואים את זה באינדוקציה בסמסטר הקודם, באינדיגר. לפי הנוסחה של סכום חשבוני, אז בא מונה, מדובר. וסכום חשבוני, עם N איברים, הראשון הוא אחד, והאחרון הוא שתיים. האחרון הוא N, עשית את זה. אז אחד ועוד שתיים, בלה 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 בלה, ועוד N, זה N כפול 1 ועוד N חלקי 2, שוב לפי הנוסחה שהזכרנו שם. מה נקבל בגבול שלנו? כמובן יכול לפתוח את זה שנייה, לרשום M בריבוע ועוד N חלקי 2, ונקבל, נרשום שווה כאילו על הגבול, נראה את הקסם בשורה אחת, נרחיב, בגבול N שואף לאינסוף, N בריבוע ועוד N חלקי 2, כל זה חלקי N בריבוע. הכלל האוזן אומר שאני אכפיל את השניים ב-N בריבוע כדי לקבל
n בריבוע ועוד n, שני n בריבוע, לחלק בחזקה הגבוהה, להוציא גורם משותף, כל אחד כמו שאמרנו בתחילת השיעור היום, עכשיו מרגיש לו הכי נכון, אני מוציא n בריבוע גורם משותף, ונשאר עם 1 ועוד 1 חלקי n, חלקי n בריבוע, נשאר עם 1 ועוד 1 חלקי n, אחרי שהאחד שלנו מצטמצם, ה-n בריבוע, סליחה, מצטמצם, טוב, עוד שורה אחת לתרגיל הזה, אבל אז באמת נסכם אותו. כבר אני אשים אותו, שלחתי אותו. נכון מאוד, יש לו שתיים. וכמובן לא נעלם בכלל הזה. כמו שעשינו היום יותר מפעם אחת ופעמיים, כעת מי שנשאר עם מכנה מסכן חודה הולך לאפס, ונשאר עם 1 ועוד 0 חלקי 2, כלומר חצי, זה בעצם הגבול. שאלות על מה שרשמנו פה היום. אוקיי. דברנו סכום הנדסי, מה הנוסחה שלו, וכמובן אני אעשה גם דוגמה. סכום הנדסי. סכום שבו המנה בין כל שני מחוברים עוקבים היא קבועה למשל, למה 3 עוד 12 עוד 48, כאילו המנה פה זה 4, בסדר? איך מחשבים את הדבר הזה? אז סכום הנדסי ניתן לחשב כך, יש לי כאילו A ועוד A כפול איזשהו Q ועוד A כפול איזשהו Q בריבוע וכן הלאה עד שאני מגיע ל-A כפול איזשהו Q בחזקת N כאשר כאילו Q זה בעצם המנה, קוראים מנה באנגלית? קוראים לבית? אז זה A כפול Q בחזקה N ועוד 1 פחות 1 חלקי Q בחזקת חלקי Q פחות 1 זה, שימו לב שאולי במקום N נרשום K שנוכל להגיד באופן כללי מה קורה נראה דווקא עם הנוסחה שמקבלים בשאלה Q זה המנה K זה החזקה הכי גדולה שמגיעים אליה ו-A זה כאילו האיבר שאיתו מתחילים. מה קורה כש-K שואף לאינסוף? אולי חלק לכם רעה בבית הספר בחמש יחידות או במכינה? כל מכן כולכם תראו בקורס הבא. פה אנחנו מסתפקים כרגע בדיון הזה, דיון הצער על הסכום הסופי, כן? שפיץ של כפינה בדיון על גבולות של סדרות. גיל גבול הבא זה מה שבקבוצה שאלו, בואו נעשה פה, אולי זה יעזור למישהו גבול n שואף לאינסוף של 7 חלקי 10 ועוד 29 חלקי 100 ובאופן כללי המקובר הוא 5
בחזקת משהו, ועוד 2 בחזקתו, חלקי 10 בחזקת. כמובן שהסכום הזה הוא לא הנדסי, אבל נראה פה שכל מחובר הוא בעצם סכום של 2, נפרק אותו לשני סכומים, ונקווה שכל אחד מהם יהיה הנדסי, כן, שלו. איזה כפול כל השאלות, כן. הוא מחוץ לשאלות. אני עושה את יותר נורמלי. שוב, שימו לב שגם את המחוברים הראשונים ניתן לרשום באותו אופן, כלומר יש כאן 5 בחזקת 1 ועוד 2 בחזקת 1 עם 10 בחזקת 1 ו-29 זה בעצם 5 בחזקת 2 ועוד 2 בחזקת 2 חלקי 10 בחזקת 2 ועל זו הדרך עד שמגיעים ל 5 בחזקת n ו 2 בחזקת n חלקי 10 בחזקת n. לא, הסכום הנדסי פה הוא רק במכנה? מה זה? לא, דווקא לא, לא, צריך סכום הנדסי, אני רק במכנה. לא, כאילו, הכוונה שלי שהסתכלת על הלים עצמו, איך אתה יודע שזה סכום הנדסי? אני רואה סכום, נכון, ואז זה או חשבוני או הנדסי. עכשיו מה שאני רואה פה זה שלו עם מעריך של n, נכון? הוא לא מתאים לצורה החשבונית, מתאים להנדסי. אבל הסכום הוא עדיין לא הנדסי, אני צריך לעבוד כדי להגיע לשם, ושוב, זה ידרוש ממני פיצול למה קורה כשיש 5 במונה, מה קורה כשיש 2 במונה, אבל מדובר בסכום, קודם של אחרי להחליף את הסדר של המחוברים ככל שנחפוץ. אז יש לנו כאן 5 בחזקת 1 חלקי 10 בחזקת 1 ועוד 2 בחזקת 1 חלקי 10 בחזקת 1, זה כל המחובר הזה. לא קנה לי המחובר שיש כאן, 5 בחזקת 2 חלקי 10 בחזקת 2 ועוד 2 בחזקת 2 חלקי 10 בחזקת 2 עובר בין 3 נקודות עד שמגיעים ל-5 בחזקת n חלקי 10 בחזקת n ועוד 2 בחזקת n חלקי 10 בחזקת n. עכשיו, יכול כל אחד ואחד מהשברים להוציא את חוצה את המעריך, יודעים שכך עובדים חוקי חזקות, ואז לאט לאט זה מתחיל לתפוס צורה כזאת, משהו בחזקת, משהו בחזקת, משהו בחזקת, שוב לא מעבר לשום מקום. יש לי פה 5 חלקי 10 בחזקת 1 ועוד 2 חלקי 10 בחזקת 1 ועוד 5 חלקי 10 בחזקת 2 ועוד 2 חלקי 10 בחזקת 2 פלוס 3 נקודות שמגיעים ל 5 חלקי 10 בחזקת n ועוד 2 חלקי 10 בחזקת n. עכשיו אני רוצה לעשות משותכם, כמובן כן, שני דברים במכה, קודם כל תכפלו, אבל לאחר מכן ונכתוב. קודם כל 5 חלקי 10 זה חצי ו-2 חלקי 10 זה חמישית, זה לא קריטי, כמו שקודם הערנו באופן דומה. תוצאים שברים זה נקמד, זה לא מתמטיקה שלה באנו לעבוד, אבל בואו נעשה את זה. ודבר שני, אני אשנה את הסדר של המחוברים. עכשיו זה לא נראה כמו סדרה הנדסית, מה אני כופל מפה לפה? מה אני צריך להכפיל את זה כדי לקבל את זה? התשובה היא לא אותה תשובה, כמו מה אני צריך להכפיל את זה כדי לקבל את זה? מספרים שונים. אני צריך שהמנה תהיה קבועה. אבל אם אני אשים את כל ה-5 חלקי 10, שוב, יעני חצי, ונגיד צד שמאל, ואת כל ה-2 חלקי 10 יעני חמישית בצד ימין, אז הדברים יראו טוב יותר. כלומר, שוב, אני עושה פה שני דברים במכה, במקום 5 חלקי 10 רושם חצי, במקום 2 חלקי 10 חמישית, אבל גם שם את כל החזקות האלה של 5 חלקי 10, שוב, חצי. נניח בשמאל הגבול וכל החזקות של חמישית בימינו בואו את החיים טובים ועכשיו, כמו שגם הערנו היום בהתחלה, זה היה שום פה למטה לא אחרי ראשון שרשמנו אם יש לי גבול של סכום, אני יכול לפרק אותו לסכום של שני הגבולות כלומר, לראשון יש לי כאן את הגבול מ-5
חצי בחזקת 1 וחצי בחזקת 2 וכן הלאה עד חצי בחזקת n עוד הגבול עם חמישית חמישית בחזקת 1 וחמישית בחזקת 2 עד שמגיעים לחמישית בחזקת n. כל אחד מהסכומים האלה הוא כבר סכום הנדסי. בסכום השמאלי אני מכפיל בחצי בכל פעם עד שאני מגיע לחצי בחזקת n. בסכום הימני דברים דומים אבל עם חמישית נוכל להשתמש בנוסחה שרשומה עדיין בלוח אמצעי למטה כדי לחשב כל אחד מהסכומים האלו. אז כל אחד מהסכומים שיש לנו מפורשות כל אחד משני הסכומים הוא סכום הנדסי. אז בואו נשקיע בסכום השמאלי, בסכום הימני פשוט נחליף את החצי בחמישית. אז בסכום השמאלי שימו לב למבנה שלו אני רוצה להגיע. אני רוצה להגיע ל-A ואז A כפול Q, A כפול Q בריבוע וכן הלאה. בסכום השמאלי אפשר לרשום את הדברים לפי הנוסחה שאני ספציפית רשמתי באופן הבא. אפשר לרשום אותם בתור חצי וחצי כפול חצי וחצי בשלישית זה בעצם חצי כפול חצי בריבוע וכן הלאה עד שאני מגיע לחצי בחזקת n שהוא בעצם חצי בחזקת n מינוס 1 כפול חצי. כל זאת למה? כדי שהחצי אחד מהם יהיה a והחצי השני במרכאות יהיה Q. כן, עכשיו זה כאילו ה-A, זה ה-AQ, זה ה-AQ בריבוע, שלוש נקודות, עד שיש לי A כפול Q בחזקת N מינוס 1, ואני יכול עכשיו פשוט להציב בנוסחה שלי, שכאילו ה-K המעריך האחרון זה בעצם N מינוס 1, או מקרה דנן, אז יש לי כאן חצי שזה ה-A שלי כפול חצי בחזקת n, נכון? זה n פחות 1 ועוד 1 מינוס 1 חלקי חצי מינוס 1. טוב, חצי וחצי פה מבטלים אחד את השני, נשאיר אותי עם מינוס חצי בחזקת n מינוס 1 שזה 1 פחות, כמו שאני לא משפרת שאני עושה חצי בחזקת n מינוס כי חצי ומינוס חצי מהמכנה צמצמו אחד את השני ודבר דומה עם החמישית באופן דומה החמישית ועוד בלה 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 עד חמישית בחזקת n יש אותו משחק אבל עם חמישית במקום עם חצי כאילו זה חמישית כפול חמישית בחזקת n פחות 1 ועוד 1 פחות 1 חלקי חמישית פחות 1 חמישית פחות 1 זה מינוס 4 חמישיות בהנחה שאני לא משקר יוצא כאן מינוס רבע החוצה כפול חמישית בחזקת n פחות 1 ו... זה רבע מינוס רבע כפול חמישית בחזקת n שאני אספר מהלכים על גברים של לצמצם וזה באופן יחסית מואץ כי אני רוצה שנצטיין בזמן מי שרוצה להעיר כמובן תעיר אולי תעיתי מי שלא סוכר עד הסוף תעבור על זה שוב הצמצומים פה בסך הכל הם סבירים אז מה בעצם קיבלנו? למה הופך הגבול שלנו שהוא סכום של שני הסכומים ההנדסיים? סך הכל הגבול שלנו הוא הגבול הבא, המחובר השמאלי הוא בעצם 1 פחות חצי בחזקת n בהנחה שוב לא פיסת שום דבר והמחובר הימני זה המוזר הזה עם הרבע
אבל עכשיו, כשזכרנו היום בשעה הראשונה, גם חצי בחזקת N וגם חמישי בחזקת N, מכיוון ש... גם חצי וגם חמישי, אלה מספרים בין אחת למינוס אחת, אנחנו מקבלים שחצי בחזקת N וחמישית בחזקת N, שניהם שואפים לאפס, שוב כמו שאומרים בשעה הראשונה, וסך הכל מה אנחנו בעצם מקבלים? 1 פחות 0 ועוד רבע פחות רבע כפול 0, 1 ועוד רבע, תשובה סופית, שוב, מאחר שלא הקששתי בשום שלב בדרך, זה 5/4. נניח אני יודע מהשלב של שחלק דלי חצי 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 וחמישית חמישית חמישית שאתה מחלק את זה לשני קולות. אני רוצה שוב להשתמש בסכום הנדסי, נכון? סכום הנדסי חייב שתהיה לו את אותה המנה. אני לא יכול להשתמש לבורות הכי טובים גם בחצי וגם בחמישית. אני חייב לפחות גם לשני קולות מפרטים ולחשב כל אחד בנפרד, כדי שאני אוכל למבצע, אני אוכל להשתמש במשחק של סכום הנדסי. שאלות נוספות חברים. למה זה רבע ולא חמישית? כי יש שם חמישית וארבע חלקי חמש, אז חמש וסבע נשאר לי ארבע קיר. למה זה בסוף חצי N מינוס אחד? לפי, מחדית לנוסחה, אבל הנוסחה אמרה שמה שאני שם במעריך אני קורא לו K. פה ספציפית יש לי חצי בחזקת N, אני מוציא חצי אחד. לא, זה מוקד חזקות. וחצי בחזקת N? נשאר, לא, זאת אומרת, יש לי חצי בחזקת N. אני אוציא ממנו חצי אחד, אני אשאר לתת חסקות, בחסקת, אין מינוס. עוד שאלות? אוקיי, אז בואו נסיים להיום. שוב, שבוע הבא אנחנו נדבר על, בגדול, טכניקה נוספת לקישור גבולות. על דף 2, כל הטכניקות מבחינתי עושים מה שצריך. הסיפור